החזרה לשגרה. באוצר טוענים, התקן לפתיחת עסקים ומקומות עבודה צפוי להיות מחמיר מדי. מיד, ראיון עם מנכ״ל משרד הבריאות. רימון ההלם במאה שערים. נכנסים קבוצות של שוטרים, עשרות, כמה עשרות, מתחילים פשוט לזרוק רימוני הלם. משפחת הילדה שנפגעה מאשימה את המשטרה ברשלנות. המשטרה יש לה סינת מאה שערים מאז קומה. זה המשטרה עושה. ממשלה או בחירות רביעיות. גם היום לא הושגה התקדמות במסע ומתן. יעלון תוקף בחריפות את נתניהו ואומר, הוא ראש משפחת פשע. הקרב על הרכש. אנחנו כבר 160 לחודש מחכים שיהיו פה מסכות. יש לך מושג איפה זה תקוע? התגובה המאוחרת, הבלגן הניהולי והבירוקרטיה. כך כשלה ישראל בהצטיידות במכשור רפואי ובציוד מגן. מה היכולת של מדינת ישראל ומה הביצוע בפועל? והפער הוא עצום, ולכן הניהול הזה הוא שערורייתי. חנוקים. אני אוהב להדליק את הסיגריה בבוקר, אני אוהב להדליק גם את כל ה-20 וכמה שבועות אחריה. האנשים שמנסים להיגמל מעישון בשל הסיכון שנשקף מנגיף הקורונה, ואלה שלא מוכנים לוותר על הסיגריות. זה הכל גורל. אם ירצה לקחת, הוא ייקח, ולאו דווקא מקורונה או ממקרונה. דבוקים למסך. ברגע שאין דברים אחרים לעשות, הם יושבים מול המסך. איך מצילים את הילדים מניוון, השמנה והתמכרות בזמן הישיבה הממושכת בבית? חובה עלינו, למען בריאותם הנפשית של ילדינו, לחזור לסדר יום. והערב בפינת חי, גל הרציחות המסתוריות בספארי ברמת גן. התחילו לבלי צאצאים עם הזמן, הייתה לנו תמותה של צעירים, ואז עלתה איזושהי השערה שהזכר הורג את הזכרים הצעירים. השבוע עם ירון דקל. ערב טוב, שבת שלום למי שמצטרפים אלינו עכשיו. בסיומו של שבוע שבו למדנו באופן הכואב ביותר איך דיירי בתי האבות והדיור המוגן בישראל הופקרו למחלה. למדנו שאין אסטרטגיה בניהול המשבר הזה, וגם שחלק ממנהיגינו אינם יודעים מה זו דוגמה אישית. הציבור מסתבר ממושמע יותר ממנהיגיו. 5 בני אדם מתו היום מקורונה, אבל יש גם נקודת אור הערב. לראשונה מפרוץ המגפה, מספר המחלימים ביממה האחרונה גבוה ממספר הנדבקים. מספר הנדבקים עומד הערב על 12,855, מניין החולים קשה, 182, מתוכם 129 מונשמים. מפרוץ מגפת הקורונה מתו ממנה 148 אישה ואיש, 5 מהם מהיום בבוקר. מספר המחלימים מהמחלה 2,967. מיד נהיה עם כתבנו ופרשננו בכל המוקדים. ערב טוב לעמיתי באולפן, מוטי גילת. ערב טוב. ורד פלמן, כרמלה מנשה, שאול אמסטרדמסקי. ערב טוב, שבת שלום לכולכם. אנחנו פותחים עם כתבתנו המדינית גילי כהן לקראת ההחלטה מחר בלילה על החזרה ההדרגתית לשגרה. גילי, האם מסתמנת הדרך שבה זה ייעשה? כן, ירון, שלום לך. אין ספק שבישיבת הממשלה יוטלו או יוכרזו הקלות נוספות לציבור הישראלי. גם פתיחת מסחר בצורה הדרגתית, גם אפשרות לאנשים לחזור לעבודה במתכונת מצומצמת. אבל השורה, אנחנו מפרסמים הערב, ירון, שגם תתאפשר תפילה במניין, בשטח פתוח, אחרי לחץ מאוד כבד של השרים במהלך הישיבה שהתקדימה אתמול, ואפשר לומר לחץ כבד של כל הציבור. ציבור הדתי והחרדי, לאפשר תפילה במניינים. היא תוכל להתקיים אם יקפידו על הוראות משרד הבריאות, כלומר, אם התפילה תיעשה במסכות, במרחק של 2 מטרים, עד כמה הלחץ הזה היה כבד? שים לב, ירון, לדין ודברים שהתרחש אתמול במהלך הישיבה, ישיבת השרים, כאשר השר דרעי דורש להחזיר את האפשרות להתפלל, והוא אומר לשרים, אי אפשר שבמדינה היהודית מותר יהיה לרוץ ולעשות ספורט, אבל מניינים
אין, זה פשוט לא אפשרי. נתניהו עונה לו, משיב לו בנימה מבודחת. טוב, אפשר שהם ישימו בגדי ספורט והתפללו תוך כדי. דרי, שקצת זעם על ההתנהלות הזו, אמר שמדובר באבסורד. בסופו של דבר, החליט נתניהו להסמיך את ראש המטה לביטחון לאומי, מאיר בן שבת, לבחון את סוגיית התפילה. וזה, כפי שאנחנו מפרסמים הערב, הוכרע. החל מיום ראשון תתאפשר האפשרות להתפלל במניין, בשטח פתוח, במקום ההגבלות עד כה. ועוד נקודה אחת, ירון, בנוגע ליום העצמאות. הנושא הזה עדיין נבחן. כן, אנחנו יכולים לומר שיהיו הגבלות על ההתקהלויות ביום העצמאות עצמו. לא ברור אם יהיה סגר בדומה לליל הסדר. מה שכן, עוד נושא שנמצא על הפרק הוא חג הרמדאן, חודש הרמדאן. בסופו של דבר הכוונה היא שכמו בליל הסדר, הציבור המוסלמי לא יוכל לחגוג ולציין את חודש הרמדאן מעבר לחוג המשפחה הגרעינית. אפשר להעריך שבמות בידור והנאה ביום העצמאות, בערב יום העצמאות, כנראה לא יהיו השנה, גילי. תודה רבה לך, כתבתנו המדינית, ראש התחום הכלכלי שאול אמסטרדמסקי. באוצר היו רוצים כל הזמן יותר, עוד יותר, וכל הזמן נתקלים בבלם, בברקס, ששמו משרד הבריאות והעומד בראשו. נכון, אז הערב אנחנו יכולים לפרסם שבעצם יש שם איזושהי התקדמות בין משרד האוצר למשרד הבריאות, ובעצם בסופו של דבר אלוהים נמצא בתוך הפרטים הקטנים. אז הנה למשל ההבנות שמתגבשות לגבי מה יקרה החל מיום ראשון, איזה חנויות למשל יורשו להיפתח. הרציונל הוא כזה, חנויות שעלולות להוות מוקד לבילוי משפחתי, למשל חנויות צעצועים, לא ייפתחו. חנויות שבהן יש הרבה מגע בין המוכרים לקונים, כמו הלבשה והנהלה, לא ייפתחו. מספרות גם לא. ובכלל, אין מה לדבר בעתיד הנראה לעין. קוסמטיקה, לא בעתיד הנראה לעין. מה כן? חנויות למשל לממכר מוצרי חשמל, או מוצרים לבית, כלי בית, דברים מהסוג הזה יוכלו להיפתח. בחנויות קטנות שנמצאות למשל בקו הרחוב, לא יורשו יותר משניים, שלושה לקוחות בו זמנית בתוך החנות, ובעלי החנות יחויבו כל הזמן בחיטוי, בכפפות, מסכות, דברים מהסוג הזה. עוד אנחנו יכולים לפרסם... נקווה אגב שזה יהיה ברור... איזו חנות מותר לה להיפתח ואיזו חנות לא? כי לפי מה שאתה אומר, הבלגן יחגוג ביום ראשון. כמה שזה ישמע לך אבסורדי, משרדי האוצר והבריאות עוברים עכשיו ענף ענף ומחליטים מה כן ומה לא. בוא נדבר שנייה על מקומות עבודה של משרדיים יותר, כמו הייטק, פיננסים, דברים מהסוג הזה. שם בעצם אסורה תהיה קבלת קהל וקבלת לקוחות. אם אתה משרד עורכי דין, הלקוחות לא באים למשרד. כנ"ל משרדי רואי חשבון ודברים מהסוג הזה. אסור יותר מדי אנשים בפינות הקפה או במטבחים. ישיבות אסור יותר משמונה עד עשרה משתתפים וכו'. ומקומות העבודה יצטרכו לקחת את זה על עצמם ולהצהיר, אנחנו עומדים בזה כך שהם יהיו חשופים לאחריות אולי פלילית ואולי לקנסות. למה עורכי דין לא? לא הבנתי. העורכי דין יוכלו לחזור, כן, אבל הלקוחות שלהם לא יוכלו להיכנס. המטרה זה לשמור, כן, על כמה שיותר אנשים בקבוצה אחת מבלי חשיפה חיצונית. תודה, שאול. ורד פלמן, כתבתנו, דובר הרבה מאוד על הצורך להגדיל את מספר הבדיקות. ראש הממשלה הבטיח לנו הבטחה שאיננה מתקיימת, 30 אלף, אנחנו סביב 10,000 כל הזמן. נתניהו דיבר על כך כבר לפני חודש וזה לא מתקרב לכך. אבל יש כאלה שסבורים שצריך לאפשר למעבדות באוניברסיטאות לבצע את ההחלטה לבצע במעבדות האלה, היא החלטה לא נכונה. מדוע? נכון, נכון מאוד. כשאנחנו מסתכלים עכשיו על מה שקרה עם מכון ויצמן, אז יש סבורים שלא היה צריך להעביר את הבדיקות למכונים הללו, לאותם מעבדות הללו, שלא מבצעות בדיקות כאלו בשגרה, כמו שמבצעות לדוגמה קופות החולים, שמבצעות עשרות אלפי בדיקות ביום. נזכיר ונאמר בהתחלה... את מתכוונת לטעות שהייתה באשדוד. לא רק באשדוד, אנחנו יודעים שהטעות הזאת הייתה, עכשיו אנחנו גם יודעים, גם בבית אבות, בבית דיור מוגן אחר, באשקלון, בית אבות זהבית, גם שם 29 דיירים שאובחנו חיוביים, התוצאות שלהם היום הגיעו סופיות שליליות. כך שיכול להיות שהייתה כאן איזושהי טעות רוחבית. ולכן יש שסבורים יותר ויותר שצריך להעביר את כל נושא הבדיקות לקופות החולים. זה משהו שאנחנו רואים גם בשבוע האחרון, ירון, אבל עדיין אנחנו לא נמצאים שם, ועל כך יש גם ביקורת. אנחנו נחזור כמובן לכל העניינים האלה עוד מעט. הבלחה קצרה לפוליטיקה, וזה קשור. ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי מצטרף אלינו. האם ראש הממשלה נתניהו עושה תרגיל לכחול לבן, לבני גנץ, ובעצם נתניהו רוצה בחירות לנוכח הסקרים שמחמיאים לו, יואב?
סקרים מצוינים יש לראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל אמר בסוף השעה הקודמת שאול אמסטרדמסקי וצודק, אתה יוצא לבחירות עם 26% אבטלה, נגיד רוב האנשים שנמצאים בחל"ת יחזרו לעבודה, זה עדיין משאיר את מדינת ישראל במשבר כלכלי חריף, ולכן נתניהו, כך אומרים לי האנשים הקרובים ביותר אליו, רוצה את האחדות הזאת, אבל משחק עם כחול לבן כי הוא מנסה לנסות להשיג עוד ועוד דברים. שים לב לדברים שאנחנו נותנים הערב. היום המסע ומתן הקואליציוני לא מתקיים בין צוותי המסע ומתן. אחרי לילה ארוך של 8 שעות מסע ומתן, היום אך ורק שיחות טלפון בין הצדדים, ושיחות הטלפון הללו נמשכו ממש עד כניסת השבת. הסוגיה שנמצאת במחלוקת היא סוגיית הרצון של בנימין נתניהו לבצר את עצמו מפני פסילה של בגץ, גם לתפקיד ראש הממשלה, גם לתפקיד ממלא מקום ראש הממשלה. שעות רבות הם יושבים שם הצוותים, והליכוד מנסה לרכך את כחול לבן, וכן, בכחול לבן מזהים בימים האחרונים מעט שינוי בקו ההחלטות או ההצעות שמביא הליכוד, ויש איזושהי התקדמות מסוימת, שלכן השיחות האלה לא מתפוצצות, אבל עדיין, אם לא נגיע לכדי סיכום, הסיכוי לבחירות גבוה. כן. צריך להזכיר עוד שני דברים שנמצאים פתוחים, אבל בכחול לבן מגדירים אותם פתירים. אחד זו של סוגיית התיקים, נתניהו לוחץ לקבל את תיק החוץ אליו, כנראה עבור אדלשטיין, אין עדיין הסכמה בנושא הזה, ומציע את תיק החינוך לאשכנזי, גם בנושא הזה אין הסכמה, וגם בנושא הוועדה למינוי שופטים, גם שם עדיין מנסים ללחוץ על כחול לבן, לשנות את הרכב הוועדה, ולהקטין את הייצוג לאופוזיציה, לטובת הקואליציה, בהסכמה. כל זאת עדיין על השולחן, אבל כן. סביר להניח פתיר, הנושא של חקיקת הרוטציה, המחלוקת המרכזית. והמועד האחרון, לפני התפזרות הכנסת הנוכחית, 7 בחודש מאי, יואב קרקובסקי, תודה רבה לך. תודה ירון. אמש אחר חצות החליטה הממשלה על חזרה לשגרה בשלבים, כדי להניע מחדש את הכלכלה. במוצאי שבת, מחר בערב, תתכנס הממשלה שוב, כדי לנסח הוראות מפורטות להתנהלות הציבור והמשק בתקופה הקרובה. מוסיף פרטים ראש התחום הכלכלי שלנו, שאול אמסטרדמסקי. אם חיכיתם אתמול שהממשלה תפרסם אסטרטגיית יציאה ברורה, ייתכן שמצפה לכם אכזבה. אחרי דיון שהתחיל אחר הצהריים והסתיים לקראת חצות, התוצאה בסוף הייתה הודעה קצרה של ראש הממשלה, שלא היו בה אסטרטגיה או יציאה או משהו ברור. הנה מה שאנחנו בכל זאת יודעים. מקומות עבודה בענפי התעשייה, ההייטק וכל גוף בעל עבודה משרדית יוכלו להתחייב לעמוד בתקן בריאותי ולקבל תו סגול. קבלת התו תאפשר להעלות את כמות העובדים עד 100%. התקן המדויק יגובש במהלך הימים הקרובים בין משרד הבריאות והאוצר. במשרדים יגבשו גם פיילוט לבדיקת המשמעות של פתיחת חנויות במתכונת מצומצמת. נושא החינוך לא נפתר ועדיין נמצא במחלוקת עמוקה. בתום הישיבה הארוכה, רוב שרי הממשלה הוציאו הודעות לעיתונות על כך שעמדתם שיש לפתוח את המשק התקבלה. בפועל, פתיחת המשק עוד רחוקה מאוד, וממילא רוב הסמכות עדיין נמצאת בידי משרד הבריאות. אפילו אחרי שמשרד הבריאות יגבש יחד עם האוצר את התקן שיאפשר את קבלת התו הסגול, פרטים רבים עדיין אינם ברורים. לא ברורה למשל יכולת הבדיקות או החקירות האפידמיולוגיות של משרד הבריאות. לא ברורים גם מה מספר החולים או המונשמים שיאפשר מעבר לשלב הבא. האם זה היה יכול לעבוד אחרת? כן. תראו את שוויץ למשל. כבר בשלב הזה השוויצרים יודעים שהממשלה שלהם מתכוונת לפתוח את בתי הספר ב-11 במאי, ושהדיון המכריע יתקיים שבועיים קודם לכן, בסוף אפריל. אבל בדרך להיות שוויץ, בישראל צפויים עוד דיוני ממשלה רבים, עד אשר תתגבש אסטרטגיית יציאה ברורה. ואנחנו אומרים ערב טוב ושבת שלום למנכ״ל משרד הבריאות, משה בר סימן טוב. שלום, שבת שלום, ירון. מיום ראשון החליט ראש הממשלה על הקלות בסגר, שאיתנו כבר שבועות ארוכים. איך זה עומד להיראות, מנכ״ל משרד הבריאות? אז אנחנו כן באמת אמרנו שלאחר חג הפסח, בכפוף לזה שהנתונים ימשיכו להיות טובים, אנחנו נוכל לשחרר יותר פעילות וגם יותר פעילות אישית לאנשים. ואתמול הייתה ישיבה להערכתי של 8 שעות או יותר, ואחר כך עוד עבודה מאומצת גם שלנו ביחד עם משרדי הממשלה האחרים, ואנחנו אכן הולכים להחזיר יותר פעילות למשק. בשלב הראשון נחזיר פעילות שהיא פעילות משרדית, תעשייתית, אבל תחת כללים
מאוד מאוד ברורים. יהיה אדם שיהיה נאמן קורונה במקום העבודה, והוא יצטרך לדאוג שכל הכללים שאנחנו מדברים עליהם, אם זה מדידת חום ושמירה על היגיינה ומילוי שאלון סימפטומים ועבודה בקבוצות קבועות ועוד סט של כללים שאנחנו נפרסם באופן מסודר ויאושרו, יובאו לאישור הממשלה מחר, אז מקום העבודה יוכל להיפתח. כן. במקביל אנחנו גם נעשה צעדים ראשונים במסחר וגם פעילות אישית, אם זה ספורט, אם זה תפילות, יוכל להתקיים תחת מגבלות. האם אתה יכול לבשר שהחנויות יוכלו סוף סוף להיפתח במסגרת הצעדים לחזרה לשגרה? כי אנחנו רואים בתורים לפחות לסופרמרקטים שהציבור נשמע להנחיות, שומר על 2 מטרים, עומד עם מסכות, אנשים עומדים עם מסכות. כלומר, יש היענות של הציבור לכללים ששומרים על בריאותו של הציבור, אז אפשר אולי להתיר יותר את הרסן, לא? אז אכן יש היענות של הציבור, וזה, שוב, אני אומר את זה הרבה מאוד פעמים וצריך לומר את זה כל פעם. אנחנו מצליחים, דבר ראשון, בזכות היענות של הציבור, וגם בזכות המדיניות הנכונה שמתקבלת, ובזכות זה אנחנו באמת יכולים להחזיר יותר פעילות. אנחנו עכשיו נחזיר גם פעילות מסחר. אנחנו נתחיל באופן מדוד ומבוקר בכמה ענפים שעליהם תחליט הממשלה, יחליט ראש הממשלה ושר הבריאות. ענפים שהם יותר קניות שהן הכרחיות ופחות קניות של שוטטות ובילוי. נראה שזה עובד ונרחיב את זה לעוד ענפים בהדרגה. צריך לזכור, אנחנו צברנו לעצמנו שולי ביטחון, זה הדבר הטוב שעשינו במהלך השבועות האחרונים. צברנו שולי ביטחון שמאפשרים לנו לקחת סיכון ולסמוך על הציבור הישראלי. אנחנו רוצים לראות שההנחות שאנחנו מניחים אכן מתממשות, ואנחנו לא גולשים לאיזושהי התלקחות נוספת של התחלואה. טוב, בינתיים מי שלא תמיד מציית להנחיות זה דווקא נבחרי הציבור, למרבה הצער. ראינו את זה בליל הסדר, ומדי יום מתפרסמים עוד ועוד, מתפרסם עוד מאוד בידע על נבחרי ציבור שלא עמדו בכללים. מה אתה חושב כמנכ״ל משרד הבריאות על נבחרינו כשאתה שומע שהם לא מצייתים להנחיות שלהם עצמם? תראה, אני חושב ששוב, שמעתם הסברים טובים מכל אחד מהנבחרים, ואלה דברים שצריך לאשר ולהשאיר להם. שר הבריאות אמר באופן מפורש שהוא שמר על הכללים, אותו דבר ראש הממשלה, שהסביר שבנו גר איתו. אני מציע להניח לדבר הזה. אני כן רוצה לומר שכל הממשלה כולה עובדת גם ביחד וגם בצורה מאוד מאומצת בשבועות ובחודשים האחרונים, ואני חושב שכל אחד צריך למלא את חלקו. דבר ראשון, כי זה חשוב לשמור על הבריאות של כולנו, ובואו באמת נמשיך לראות איך אנחנו מתקדמים עם השלבים הבאים. אז כשאתה אומר מנכ״ל משרד הבריאות, לא שוטטות אלא קניות, הלבשה והנעלה בעיניך זה מוצר הכרחי או זה שוטטות או חסרת פשר? זה לא, אז שוב, אני אומר, אנחנו באיזשהם איזונים עדינים. אנחנו נצטרך לעשות את הדברים באופן מדורג. הממשלה תחליט על הענפים. מה אתה תמליץ? צריך לזכור שאנחנו נאשר משלוחים. אנחנו נאשר משלוחים מכל החנויות בכל מקרה, גם מחנויות הנהלה והלבשה, שזה משהו שלא אישרנו מהחנות עצמה עד למועד זה, אז כן יהיה פה הקלה גם בנושא הזה. אבל בואו, אני מעדיף את הדיונים שעושים בממשלה לעשות בממשלה ולא באולפנים, אבל העיקרון שאמרתי שאלה יהיו דברים תכליתיים, הולכים, יוצאים, עם מגבלה על מספר האנשים בחנות, עם מגבלה על הזמן שנמצאים בחנות, דברים מהסוג הזה, כדי שבאמת יאפשרו התמודדות נכונה, אם חס וחלילה תקרה לנו איזושהי התפרצות. בוא נדבר על דיירי הדיור המוגן ובתי האבות, שלמרבה הצער עוד ועוד מהם נפטרים וגם חולים. האם הגעת כבר למסקנה שראוי לתת הנחיה לבדוק את כל הדיירים של כל בתי האבות ובהדיור המוגן, או שעדיין צריך לחכות שמישהו יחלה, ידביק אחרים, ואז יבדקו את אותו בית אבות או דיור מוגן? אנחנו עושים כל בית אבות שיש בו סימפטומים, לאו דווקא שקשורים לקורונה, אנחנו עושים סיקור נרחב. אבל זה כבר מאוחר מדי, אדוני המנכ״ל. בית אבות. זה, תראו, כשעושים בדיקות לאנשים שאין סימפטומים, אנחנו הרבה פעמים מגלים שהבדיקה הייתה לא מדויקת. אני מזכיר, שב ואומר, מה לעשות את המגבלות של הבדיקות. אנחנו מתקשים להבין את זה, אבל הבדיקות יש מגבלות. יש להם גם תוצאות שליליות כוזבות וגם תוצאות חיוביות כוזבות. אבל גם המצב הנוכחי הוא איננו טוב. אצל אנשים,
אנחנו משתדלים שהמצב הנוכחי יהיה הטוב ביותר שניתן להשיג תחת המגבלות. אם אני אבדוק סתם אנשים בבתי אבות ויראה שהם חולי קורונה, חלקם יתגלו כחולי קורונה שהם לא באמת חולים בקורונה. ואז אם אני אעביר אותם לבית חולים, אני אסכן את חייהם. אלה הם המצבים שקורים בפועל. ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים עם מי אנחנו בודקים ואיך אנחנו בודקים. אנחנו עושים אלפי בדיקות, ממש במבצע מאוד נרחב של בדיקות בבתי אבות. אנחנו יותר חשוב מלעשות בדיקות, חשוב לייצר כללים ולהקפיד על כללים שמונעים הדבקה. אבל אדוני המנכ״ל, מרוב זהירות, מרוב זהירות, מה שקורה הוא שיש חולה או חולה, הם ידביקו עוד, ואחר כך האנשים האלה נפטרים בבתי החולים, וזה המצב הנוכחי, המצב הקיים היום. תראה ירון, המצב בבתי אבות הוא אתגר בכל העולם. אנחנו רואים גם שבכל המדינות המפותחות, האתגר הכי גדול הוא באותן מסגרות, וכולן, מה לעשות, מתמודדות עם זה פחות טוב ממדינת ישראל, אפילו בסדר גודל של פי 8 או פי 10 למעלה משיעור התמותה אצלנו, ממספר המתים אצלנו, ושיעור התמותה אצלנו מתים שם בבתי אבות. אז אנחנו מתייחסים למשימה הזאת ברצינות רבה. כל אחד מהאנשים האלה הוא עולם ומלואו, אבל זאת האוכלוסייה הפגיעה ביותר. אנחנו יודעים שזאת האוכלוסייה הפגיעה ביותר, אנחנו ממקדים שם. אבל מה שאתה אומר בעצם, אין מה לעשות. הרבה מאוד מאמץ. אין מה לעשות. ואנחנו במגפה. לא, יש מה לעשות. יש מה לעשות, ירון, ואנחנו עושים את זה. צריך להקפיד על היגיינה, להקפיד על הכללים שמונעים הדבקה, לעשות בדיקות בזמן שבו צריך לעשות את זה, ולתת טיפול מיטבי כשאנחנו מגלים שמישהו חולה. את כל הדברים האלה אנחנו עושים, תמיד צריך לעשות יותר טוב, ואנחנו תמיד נמשיך להשתפר. עוד עניין אחד, ראש הממשלה הכריז אי שם בעבר על 30,000 בדיקות ביום. הרצון, החזון של ראש הממשלה רחוק מאוד מלהתממש, הוא כנראה כבר לא יתממש בקרוב, נכון? אפשר לומר את זה. תראה, אנחנו עברנו את סף 10,000 בדיקות, וישראל בכל מדד בינלאומי נמצאת בשלושת או ארבעת או חמשת המקומות הראשונים בבדיקות. זה שליש ממה שמר נתניהו צפה. שליש ממה שמר נתניהו צפה, זה 10,000. אנחנו גם נעמוד גם ביעד, שהכריז עליו ראש הממשלה. עכשיו, הסיבה שאנחנו עושים 10,000, שזה עדיין מאוד מאוד גבוה, ולא 30,000, היא מאותן סיבות שגם המדינות האחרות לא מצליחות להגדיל את מספר הבדיקות. אנחנו בצמרת. זאת אומרת שאנחנו מתמודדים יותר טוב עם בעיית המחסור במטושים, ובעיית המחסור בריאגנטים, ובעיית המחסור בציוד מעבדתי, כשבסוף מדינה מחליטה שהיא מפסיקה לייצא מטושים או ריאגנטים, או מכונות למעבדה שיעשו את הבדיקות PCR, אז אנחנו בבעיה, אבל כשאנחנו נתקלים בבעיה הזאת, אנחנו לא מרימים ידיים. אנחנו מוצאים לפתרון, אנחנו מייצרים את הריאגנטים בעצמנו, מרכיבים את המבחנות פה בארץ, משנים את השיטות כדי להגדיל את כושר הייצור, ובמבחן התוצאה, שוב, בסוף, בואו נמדוד את הדברים במבחן התוצאה, גם במספר הבדיקות ישראל מובילה, וברוך השם, באמת, גם בתמותה ובתחלואה הקשה, מצבנו טוב. אני מקווה שכך יימשך. זה מה שמאפשר לנו לקחת את הסיכונים, אבל בואו גם נסתכל על החלק החיובי בהתמודדות של ישראל במשבר הזה. מנכ״ל משרד הבריאות משה בן סיוון, מר סימן טוב, תודה רבה לך, שבת שלום ורק בריאות. תודה ירון. ורד טלמן, משרד הבריאות מפרסם ממש בדקות האחרונות עדכון לגבי מספר החולים הנדבקים וגם מספר המתים. נכון, אז אנחנו מדברים על 12,982 חולים מאובחנים בישראל, נכון לשעה 8 בערב היום, עלייה של 224 חולים ביממה האחרונה, שזה קצת פחות מ2%, זאת עלייה דומה ואפילו קטנה יותר ממה שהיה ביממה הקודמת לה. אנחנו מדברים גם על 308 בני אדם שהחלימו מהמחלה, זאת אומרת, יותר אנשים שהחלימו כבר יום שני שאנחנו מדברים על מגמה כזאת. שזו מגמה חיובית. מאשר אנשים שנוספו. אנחנו מדברים גם על 168 חולים במצב קשה, מהם 122 מונשמים, ירידה של 11% במונשמים. גם זה נתון מאוד מאוד. זה לא בגלל שחלקם נפטרו? זה יכול להיות, אבל גם כשראינו את הפטירות, והיו פטירות רבות יותר בימים האחרונים, הגרף רק עלה של המונשמים, בימים האחרונים הגרף טיפה יורד. תודה ורד, וכאמור, לא מעטים גם מחלימים. את זה צריך להדגיש ולחזור ולהדגיש. עכשיו לתקרית החריגה, אמש בשכונת מאה שערים בירושלים, שבה פגע רימון אשן שיידו שוטרים לעבר מתקהלים. הרימון הזה פגע בשוגג בילדה חרדית, וזה מעורר הרבה מאוד ביקורת. במשטרה אומרים בתגובה
כי המתקהלים יידו אבנים, ברזלים וחפצים אחרים לעבר השוטרים, ואלה חשו בסכנה. שלום לסולימן מסוודה, כתבנו בירושלים. היית היום, גם אתמול, במאה שערים. ספר לנו מה הוביל למתיחות קודם כל, סולימן. תראה, ירון, בעצם המתיחות התחילה במאה שערים כמעט לפני חודש, כאשר המשטרה הגיעה באופן יומיומי לשכונה כדי להשליט את הסדר, בעיקר בבתי הכנסת, היכן שמתפללים רבים לא ציטו להנחיות משרד הבריאות, והיה צריך שהמשטרה יחד עם כוחות מג"ב יגיעו לשם כדי באמת לאכוף את אותן הנחיות. אותם מקרים הגיעו אתמול לסיאם, כאשר כוחות מג"ב הגיעו לפזר התקהלות אסורה. את המהלך הזה גרם לאימותים בתוך אחד בתי הכנסת בשוק מאה שערים. אנחנו ראינו את התמונות של שוטרים שנמצאים בתוך בית הכנסת, פשוט מוציאים את המתפללים, ואותם שוטרים פשוט עברו לינץ', אי אפשר להגדיר את זה אחרת, כאשר הם נמצאים בתוך בית הכנסת ומפגינים זורקים עליהם אבנים ועלות. לפי גורם במשטרה, הוא אומר היום לכתבנו רועי ינובסקי, ששוטר חש בסכנת חיים ולכן השתמש ברימון הלם כדי לפזר את ההתקהלות של אותם מפגינים. אנחנו, כפי שאמרת, היינו היום במאה שערים, דיברנו עם התושבים, דיברנו גם עם אותה משפחה שביתה בת התשע, זיסי מרגלית, נפגעה מרימון ההלם, ועל כל האירועים, גם בתקופה האחרונה וגם ביממה הזאת, הנה בכתבה שהכנו. על מאה שערים עבר אמש לילה לא שקט במיוחד. כוחות משטרה שהגיעו כדי לפזר הפגנה בלתי חוקית בשכונה החרדית הותקפו באלות ובאבנים בתוך השטיבלך של שוק מאה שערים. בעיצומו של האירוע השליך אחד השוטרים רימון הלם לעבר התכנסות של אנשים במטרה לפזרם. זיסי מרגלית בת התשע, שנקלעה לסיטואציה כאשר הייתה בשכונה עם אחותה, נפגעה בראשה מהרימון. זיסי, בוס מחצה? ברוך השם. היא הלכה עם הבת שלי הגדולה לקנות משהו בשוק, יש חנות שפתוח עד מאוחר. ופתאום היא קיבלה מרחוק, היא רימון הלם. כואב לה, זה ממש קביעה, ראיתם את זה? יש לה קביעה חזקה, וזה ממש מילימטר מהעין. הייתה יכולה לאבד את העין תוך שנייה. כעת היא מתאוששת בחיקה של משפחתה המתגוררת בלב השכונה. יש לה חששות עכשיו לצאת מהבית? מאוד חזק, היא תפרדי. במהלך יציאת השוטרים מתוך השטיבלך חשו סכנה לחייהם והשתמשו במספר רימוני הלם שנזרקו למקומות מסוימים על מנת לחלץ את עצמם. תוך כדי כך נפגעה ילדה קטנה, ואנחנו כמובן מצרים על כך. במאה שערים מרגישים בתקופה האחרונה את המתח שנוצר בין המשטרה שאוכפת את הנחיות משרד הבריאות באזור לבין תושבי השכונה. בימים האחרונים גם הילדים וגם המבוגרים כולם פה בטראומה. פשוט טראומה. אנשים, בדרך כלל, השכונות פה שקטות, לאנשים יש ילדים לגדל אותם, צריך לקנות להם אוכל, לחם, לפרנס אותם. פתאום נכנסים קבוצות של שוטרים, עשרות, כמה עשרות, מתחילים פשוט לזרוק רימוני הלם. לטענת המשטרה, הם מתמודדים עם קומץ קטן של תושבים שמתעקשים להפר את הוראות משרד הבריאות ולהתפלל בבתי כנסת בניגוד להנחיות. אני רוצה לציין פה ולהדגיש, המשטרה הגיעה על מנת לאכוף את צו בריאות העם. המטרה שלנו היא בסופו של דבר למנוע את התפשטות המגפה, ואכן השוטרים ביצעו את העבודה שלהם בצורה הטובה ביותר. האירוע המצער של זיסי הוא דוגמה אחת למה שעובר על השכונה בתקופה האחרונה, האימותים הבלתי פוסקים בין השוטרים לתושבים. יש לי כבוד שהאירוע החמור אתמול ישים מכך סוף לטובת הבריאות של כולם. מצטרף אלינו עכשיו סגן ניצב גלעד בהט, ראש מדור חקירות במשטרת ישראל. האם גם בראייה לאחור זה היה נכון, סגן ניצב בהט, להשתמש ברימון ההלם הזה? ערב טוב. קודם כל, הזדמנות לאחל החלמה מהירה לארבעת הפצועים באירוע הזה. כמובן לזיסי בת התשע, וגם לשוטרת עמית,
שנפגע מבלוק שהוא שלח על הכתף ולשני שוטרים אחרים. אני חושב שאנחנו מדברים הרבה על ירידה באחריות הציבורית בימים האחרונים. אני חושב שהאירוע הזה הוא דוגמה טובה, ואני אסביר. קודם כל העובדות, העובדות כפי שראינו, שמדובר בשכונת מאה שערים, שכונה צפופה, שכונה שמוקד תחלואה גבוה. לפני מספר ימים, אני מזכיר, נתפס שם חולה קורונה שברח מנתניה כדי להסתתר שם. השוטרים נכנסו לשכונה והצליחו לתפוס אותו. השכונה הזאת בעצם נמצאת גם היא בין השכונות שהמשטרה אוכפת בהן. התקבלה קריאה למשטרה על התגודדות בתוך השכונה אתמול בלילה. הגיעו שוטרים, ראו עשרות אנשים בתוך בניין מתגודדים יחד, כמובן בניגוד לתקנות, ומסכנים את בריאות הציבור. השוטרים קראו להם להתפזר, חלק התפזרו, קבוצה של כ-20 נשארה. השוטרים ביקשו לקבל את הפרטים שלהם, מרשום להם דוח, אבל אז התחילו מסביב. השאלה, סגן ניצב בת, ברשותך, אני רק אשלים. רגע, לא, רק אני אשחיל שאלה קטנה. האם אין דרך אחרת לפזר מתקהלים? זו הייתה השאלה שלי, ואני אחדד אותה עכשיו. אז אני עונה. במצב שבו השוטרים מותקפים במקלות, באבנים, במוטות, בכל חפצים אפשריים מכל הסביבה, הם חייבים לחלץ את עצמם החוצה. הם נמצאים בסכנת חיים, וכדי לחלץ את עצמם החוצה, הם חייבים לעשות איזשהם פעולות כדי להסיח את דעתם של ההמונים שהם מנסים לידות בהם אבנים. וחלק מהפעולות האלה זה באמת השלכה של רימון, שזה תפקידו. הרימון הזה הוא רימון שמיועד למקרים האלה של הפרות סדר. הוא לא רימון, הוא רימון שאמור למזער את הנזק כמה שיותר, לצערנו. בנוסף לאותם מתפרים, יש שם גם, לצערנו, משפחות שנמצאות בניגוד להנחיות, מטיילות בחוץ, כן. ואחת מהן באמת, לצערנו, נפגעה. אבל אני חושב שחשוב להגיד פה משהו. האחריות הציבורית צריכה לבוא פה לידי ביטוי, כי אם האירוע הזה היה קורה לפני שבועיים, היינו רואים גינוי מאוד מאוד משמעותי של כל אותם מובילי דעת קהל שמגנים את מפירי החוק ומצדדים באוכפי החוק בשוטרים. והמשמעות של הירידה באחריות הציבורית היא אותם קולות שאנחנו שומעים היום, לצערי, של אותם מובילי דעת קהל, מובילי שיח, כן. אפילו נבחרי ציבור שאני מזכיר, שלחו את המשטרה לשם, ועכשיו מנסים לגנות את השליח. כן. אני חושב שחשוב להגיד, אם היה מדובר באדם שמגיע פצוע לחדר ניתוח ורופא מטפל בו ומציל את חייו, אף אחד לא היה בא בטעות לרופא אם היה נשארות צלקות לאותו אדם. פה מי שפצוע, מי שצריך טיפול ומי שמסתכן פה זה הציבור, והמשטרה עושה את העבודה הזאת. במקום אחר התקיימה אתמול הפגנה בכיכר הבימה בתל אביב. היא עברה את אישור המשטרה? שוב, הפגנות הם דבר שמותר לעשות אותו, גם לפי התקנות, מותר לצאת להפגנה. ככל שההפגנה מתואמת עם המשטרה, וככל ששומרים על הכללים של הפרדה של 2 מטר בין אנשים והתקהלות ששומרת על המרחק הבריאותי שקבע משרד הבריאות, מותר לקיים הפגנות. כן, היה תיאום המשטרה, אגב, בניגוד גמור לאירוע במאה שערים, היה תיאום המשטרה, וכן, הפגנות מותרות, והן חלק חשוב בדמוקרטיה, והמשטרה, בנוסף לזה שהיא מחויבת לשמור על בריאות הציבור, גם מחויבת לאפשר ולקיים הפגנות. עוד שאלה אחת, סגן ניצב בת, רואים לא מעט סרטונים שמצלמים אזרחים, שהמשטרה רודפת אחרי מישהי שקונה ספר בחנות, אחרי אנשים בודדים בפארק. אתם לא לעיתים משחיתים אנרגיה על מקומות פחות חשובים ולא על התקהלויות של ממש? אני מודה לך על השאלה. אני חושב שהניסיון הזה לקחת קטעים או חלקי אמת ולצייר אותם כאילו המשטרה מתנכלת לאזרחים, הוא ניסיון לא שבעצם מתנכלת. חוטא, לא רק שהוא חוטא לאמת. אני בוודאי, לא אמרתי מתנכלת, אני אמרתי אם אתם לא מתעדפים לא נכון את האנרגיות שלכם. זו הייתה שאלתי. לא, ממש לא. כי כשמדובר באדם שלא מקיים את ההנחיות, אם המשטרה מתעלנת ממנו, זה יוצר מגמה. המגמה יוצרת תופעה ויוצרת המון שלא מקיים הנחיות. ודרך אגב, הקטעים שמראים בתקשורת הם אותם קטעים שאנשים בחרו לצלם אותם. כשמראים את כל האירוע, התנועה נראית אחרת לגמרי, ורואים איך השוטרים עושים את כל המאמץ גם להסביר, גם להזהיר לפני שהם אוכפים. אותם אנשים שמתעקשים, כן. שמתעקשים לא לקיים את ההנחיות, מתעקשים להתגרות בשוטרים, ודואגים גם שיצלמו את עצמם ומראים רק את הקטע הזה, זה מה שמובן לתקשורת. אני חושב שהאחריות הציבורית צריכה לבוא לידי ביטוי גם בעניין הזה, ולוודא שאנשים דואגים לבריאות שלהם ולא דואגים לצלם איזשהו סרטון כדי להפיץ אותו ולצאת לידי חובה. ניצב גלעד בת, ראש מדור חקירות משטרת ישראל, תודה שהצטרפת אלינו בליל שבת זה. שבת שלום ובריאות גם לך. שבת שלום ובריאות לכולם. ולכל השוטרים. תודה רבה.
משרד הבריאות הורה לערוך בדיקות אבחון חוזרות לחולים גריאטריים מהמרכז הסיעודי שיקומי בית הדר באשדוד, לאחר שהתברר כי 9 חולים מונשמים מהמרכז אובחנו בשוגג. אובחנו כחולי קורונה, והושפזו בבידוד במחלקה היהודית בבית החולים. כתבנו בדרום איציק זוארץ מצטרף אלינו. הטעות הזו, זו טעות שעשויה, עלולה להיות קטלנית. נכון, ירון, אבל קודם נאמר שבשעה האחרונה פרסמנו בפעם הראשונה ש-29 דיירים מזהבית, מהדיור המוגן זהבית באשקלון, גם הם יצאו שליליים בבדיקה החוזרת. הבדיקה הראשונה שהגיעה ממכון ויצמן הייתה חיובית, והבדיקות החוזרות מראות שהם שליליים. פרסום של כתבתנו לענייני רווחה נופר משה. עוד 22 מאשדוד שאנחנו מבינים מהבוקר שהם שליליים לאחר שתי בדיקות שבוצעו להם באסותה. בסך הכל 51 קשישים שזוהו חיוביים במהלך 4 הימים האחרונים, והיום הם מתבשרים שהם פשוט שליליים. זה יכול להיות סיפור עם סוף אופטימי, כמו למשל בדיור המוגן באשקלון. שם הקשישים נותרו בתוך הדיור המוגן ולכן לא נחשפו, והם מקבלים את ההודעות ממש בדקות האלה, ירון, ומגיבים בהתרגשות, כי הם פשוט לא חולים בקורונה. אבל הסיפור המשמעותי יותר הוא מבית הדר באשדוד, כי 9 חולים הושפזו במחלקת הקורונה באסותא באשדוד, וצריך לומר, אלה חולים עם מחלות רקע קשות מאוד, הם לא חולים בקורונה, כך מתברר, אבל הם שעו פשוט באותה מחלקה, ויכול להיות שבגלל הטעות הקשה הזאת, הם פשוט יחלו בקורונה, ויש להם מחלות רקע קשות, אני לא רוצה לדעת איך זה ייגמר, ועל כל אולי מחדל הזה של הבדיקות ממכון ויצמן, הנה בכתבה שהכנו. רק בזכות התושייה של דוקטור טל ברוש, מנהל היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים אסותא באשדוד, התגלתה היום תקלה שעלולה להתברר קטלנית. ביום רביעי האחרון הגיעו תוצאות הבדיקה של דיירי המוסד הסיעודי בית הדר באשדוד. המעבדה של מכון ויצמן שבה פוענחו הבדיקות קבעה כי 22 דיירים ואנשי צוות הובחנו חולי קורונה. 9 מהם הועברו לבית החולים אסותא בעיר. דוקטור טל ברוש עקב אחריהם והבחין שלאף אחד, גם לקשישים עם מחלות הרקע, לא עלה החום ולא הופיע אף תסמין אחר, וערך 2 בדיקות חוזרות. המטופלים הללו היו נטולי תסמינים, גם של מחלת הקורונה, גם בזמן לקיחת הדגימות וגם בהגעתם לאשפוז, ולכן עלה החשד שמדובר בטעות מעבדה. בבדיקות חוזרות שביצענו במעבדה שלנו, לכל המטופלים נמצאו תוצאות שליליות לנגיף הקורונה, בחלקם יותר מבדיקה אחת. לסיפור הזה יכול היה להיות סוף אופטימי, אבל הקשישים, כמה מהמונשמים כרוניים, הושפזו במחלקת הקורונה עם חולי קורונה, ועכשיו החשש הוא שנדבקו דווקא בתוך בית החולים, והבדיקה השגויה תעלה בחיי אדם. החשד שמדובר בטעות מעבדה דווח מיידית למשרד הבריאות, ותשעת המטופלים שבינתיים הושפזו במחלקת הקורונה נמצאים בסיכון נמוך אך לא מבוטל להדבקה כעת בגלל החשיפה שלהם למטופלים אחרים, ולכן הם נזקקים לבידוד. אתמול הגיעו גם תוצאות הבדיקות של קשישי הדיור המוגן זהבית באשקלון. גם שם קבעה המעבדה של מכון ויצמן 29 דיירים חולים בקורונה, כולם ללא תסמינים. והבוקר החליט פרופסור חזי לוי, מנהל בית החולים ברזילאי באשקלון, לבצע בדיקות חוזרות. התוצאות יגיעו בשעות הקרובות. לקחנו שוב בדיקות לכל 30 החוסים שהיו חיוביים, וכשתהיה לתוצאות נוכל לדעת האם מדובר גם פה בבדיקה שאנחנו קוראים לה false positive. ממכון ויצמן שסיפק את התוצאות השגויות נמסר כי במקום פועלת מעבדה מתקדמת בפיקוחו ואחריותו הבלעדית של משרד הבריאות. לפי הנחיות חד משמעיות של משרד הבריאות, בדיקות שתוצאתן גבולית כפי שהיה במקרים האלה נקבעות חיוביות. מחסומי משטרה רבים בדרכים בין עירוניות וגם באזור תל אביב הוסרו הערב. הדס גרינברג כתבתנו, מה המצב כרגע?
כן, יאון, אז אנחנו נמצאים כאן בתיילת תל אביב, ואנחנו יכולה לומר לך שכל המחסומים לראשונה מאז תחילת הגבלות התנועה הוסרו ברחבי תל אביב. המחסומים האחרונים שהוסרו היו משבע בערב. גם בשכונותיה של תל אביב הוסרו כל המחסומים, כמובן למעט בני ברק, שם נותרו באמת מחסומים בודדים. אנחנו ראינו במהלך השבוע שכבר החלו להסיר לא מעט מחסומים גם בפאתי בני ברק, ואתה יכול לראות גם כאן מאחוריי גם את השוטרים וגם את האופנוענים של אגף סלע של הפיקוח העירוני. הם נמצאים כאן ומפטרלים כמובן בעיר על מנת לשמור על הסדר, אבל צריך לציין שכל הדיבורים על אסטרטגיית היציאה, לפחות ביומיים האחרונים, וההקלות הצפויות החל מיום ראשון, ללא ספק משחררות קצת את הרסן כאן אצל תושבי תל אביב. החל משעות הבוקר והצהריים אנחנו ראינו כאן תנועה רבה מאוד של תושבים ברחבי העיר תל אביב, גם ברחובות וגם בצירים המרכזיים בכבישים, וזה ללא ספק נותן את אותותיו כאן, לפחות הדיבורים המתוכננים לקראת ההקלות ביום ראשון. ואתה דיברת ממש לפני דקות אחדות, רון, גם עם קצין המשטרה בנוגע להפגנה שהייתה כאן בחיקה רבים, שאכן באמת הייתה באישור, אבל ההפגנה הזאת עוררה כעס אצל לא מעט, לא רק כאן בעיר, אלא בכלל ברחבי הארץ. מעל 1,000 מפגינים היו בהפגנה הזו. היו מחויבים כמובן לשמור שם על מרחק של 2 מטרים, זה משהו שהוא פשוט לא היה ריאלי, וזה גרר כעס לא רק בקרב אנשים ברחבי הארץ חילונים, גם בקרב חרדים שאומרים לנו לא נותנים להתפלל, אבל הפגנות נותנים לפחות בכמויות כאלה גדולות, וזה ללא ספק עורר כעס. בינתיים ניכר שלקראת יום ראשון התנועה לפחות ברחובות נהיית הרבה יותר גדולה. הדס גרינברג, טיילת תל אביב, תודה רבה הדס. עכשיו אנחנו עם דיווח על אירוע חריג בצפון. כוח של צה"ל ירה פיצוצות תאורה סמוך לגבול לבנון. רובי אמנשטרק, כתבנו בצפון, מצטרף אלינו. מה הפרטים שידועים בשלב הזה, רובי? כן, זה החל לפני כ-20 דקות בערך. כוח ארטילרי של צה"ל משגר פיצצות תאורה מאזור מורדות הגולן בצפון רמת הגולן אל עבר רכס רמים, אזור רמות נפתלי. שם כוח צה"ל ככל הנראה מזהה איזשהו קרע בגדר הגבול, כך שיש כרגע סריקות. כרגע אין שינוי בשגרת החיים של האזרחים, אין הנחיות מיוחדות, אבל צה"ל סורק. מן הסתם הירי הזה יימשך גם בשעות הקרובות כדי להאיר את השטח ולשלול את האפשרות הזאת של חדירה. וגם בלבנון מדווחים על האירוע הזה כרגע. אין כרגע שום אינדיקציה לכך שמישהו חדר לתוך שטח ישראל, אבל כרגע יש סריקות נרחבות, ובגלל השקט באזור אז ידי הפיצוצים האלה נשמעים היטב ומקפיצים כאן את כל התושבים. אם יהיו עוד פרטים במהלך המהדורה שלנו, רובי, תחזור אלינו, תודה רבה. עכשיו למערכת החינוך, שגם היא נערכת לחזרה לשגרה. בשלב הראשון יהיו אלה תלמידי החינוך המיוחד, שהשהייה בבית עבורם ובעבור משפחותיהם הייתה המאתגרת ביותר. אוריה אלקיים, כתבנו לענייני חינוך, עם הדיווח. החזרה לשגרה במערכת החינוך עוד לא נראית באופק, אך בינתיים אפשר להתנחם במה שכן צפוי לקרות. חזרתם של תלמידי החינוך המיוחד ללימודים. זה אחד הדברים הכי מבורכים שיכול לקרות לנו, בגלל שליאב לא היה במסגרת בית ספרית, אז חווינו רגרסיה ממש רצינית בבית. כל שגרת הטיפולים שלו הופסקה לגמרי. שגרה זה מבורך, בעיקר לילדים על הרצף. על פי הצעת שר החינוך פרץ, שהתקבלה אמש בממשלה, בשבוע הבא יחזרו תלמידי החינוך המיוחד לשגרה עם הגבלות. עד 2 תלמידים בכל כיתה עם חונכים קבועים. מאוד מפחיד. איך בדיוק זה יקרה? איך נצלח את זה שהילדים לא ידביקו אחד את השני ולא ייגעו אחד בשני וישמרו באמת על הכללים ועל החוקים? במהלך סוף השבוע יגבש צוות מקצועי במשרד החינוך מתווה מסודר שיפרט כיצד החלטת הממשלה תיושם בשטח. גם תלמידי החינוך המיוחד המשולבים בבתי הספר הרגילים יחזרו לקבל טיפולים במוסדות החינוך. הכוונה לחזור ללימודים כבר ביום ראשון לא תתממש. הסיבה, נדרשת היערכות לביצוע החלטת הממשלה. תכתבו לי שאלות תוך כדי השיעור ככה ואני אוכל לענות לכם. מה שכן יקרה ביום ראשון היא חזרתה של הלמידה מרחוק. אנחנו שמחים לחזור ללמידה בשגרה, מה שאפשר לקרוא לשגרה, וכן מאמינים שהלמידה אונליין הזאת נותנת עוגן לתלמידים שלנו. ואחרי פגרת חופשת הפסח, כעת גם הביקורת מתחדשת.
אין כל ספק שהמערכת הקיימת אינה ישימה לתלמידי גני הילדים ולתלמידים בכיתות הנמוכות. המערכת הקיימת מחייבת את אחד ההורים לשבת ממש עם הילד ימים שלמים. זו לא כוונת המשורר, אי אפשר להפיל על כתפי ההורים את כל האחריות. מיום ראשון תהיה מערכת שעות מסודרת לתלמידים הלומדים מהבית. ילדי הגנים ילמדו מהבוקר ועד הצהריים. תלמידי בתי הספר היסודיים ילמדו בכל יום 4 שעות לפחות, ותלמידי התיכון יפתחו את יום הלימודים המקוון ב-10 בבוקר. אבל גם מערכת השעות החדשה תיצור לא מעט בעיות. אני מאוד מאוד מקווה שבטרם תתחיל הלמידה מרחוק, משרד החינוך יוודא שלכל ילד במדינת ישראל יש מחשב. הרי יש הרבה מאוד משפחות שאין מחשבים על פי כמות התלמידים. הדבר גורם ומעמיק את הפערים החברתיים. ביום ראשון יחזרו גם המפקחים החינוכיים לעבודה, אבל גם כעת חזרה לשגרה מלאה במערכת החינוך כלל אינה על הפרק. ממשרד החינוך נמסר בתגובה כי ראש הממשלה נתניהו נענה לבקשת המשרד לתקצב 50 מיליון שקלים לרכישת מחשבים שיחולקו לצורך הלמידה מרחוק. כרמלה מנשה, כתבתנו הצבאית, בצהל לא מאוד אוהבים את האסטרטגיה הזו של החזרה לשגרה. הם לא מדברים על אסטרטגיה צאצאיה, הם אומרים זה אירוע ארוך, מתכוננים לך חיים בנוכחות הקורונה בישראל. מבחינתנו האירוע הזה קיים, אנחנו לא מדברים על יציאה, ממשיכים בניגוד למה שקורה בעצם בתחום האזרחים, מדברים על אסטרטגיה צאצאיה כשאין בכלל אסטרטגיה, לא של יציאה ולא בכלל, אלא ניסוי ותהייה על, על גבינו. תודה כרמלה. עוד יום שבו לא הייתה התקדמות במגעים בין כחול לבן לבין הליכוד, אחרי פגישה ארוכה מאוד בין הצוותים אמש, היום שוחחו טלפונית ולא קרה דבר. יערה שפירה, כתבתנו בכנסת, לאן זה הולך? תראה, תלוי את מי שואלים. יש עוד זמן גם. כן, אפשר לחכות עוד 3 שבועות ואז לראות לאן זה הולך. אני רוצה להפנות את תשומת לבך לנקודה מעניינת. ההצעה, אתה זוכר אולי של לפיד אתמול, שהתייחסנו אליה כסוג של מין אתגור אופוזיציוני כזה בלתי ריאלי, להקפיא לחצי שנה או לכמה חודשים את המערכת הפוליטית, ואז לחזור לאותה נקודה, בינתיים לטפל בקורונה. זו הצעה שאיכשהו עשויה לזכות לעדנה, עם עוד שבוע, שבוע וחצי, המגעים יתקעו בדיוק בנקודה הזאת. תראה, יש מי שבכחול לבן אומר, לפיד נותן לנתניהו בחינם עוד חצי שנה בלי למצמץ. ויש מהצד השני בליכוד מי שאומרים חצי שנה שבה המשק ייפול עוד קצת ואנחנו נספוג את זה על גבינו. יש כאן בעיות, אין שאלה. אבל אם עשיתי היום איזו סקירה קטנה, בישראל ביתנו אומרים לי אנחנו בעד, יותר מזה אנחנו הצענו את זה עוד לפני לפיד, זה בכלל רעיון שלנו. דיברתי עם כמה בכירים בגוש הימין מהמפלגות שאינן הליכוד. רשמית ובאופן מחשיד טיפה, אין אף אחד מהבחירים האלה שמוכן להגיב על הרעיון הזה בגלוי, שלא בגלוי, אומרים לי לא שוללים. תראה, גורם בכחול לבן אומר, כל ערב זה נראה שאנחנו מתקדמים, ואז זה מתפוצץ מחדש. אם זה יימשך ככה, יכול להיות שיגלו מחדש רעיונות יצירתיים מן הסוג הזה. ועוד על המבוי הסתום, בכתבה של אחי הרי, הנה היא. שעון החול לפיזור הכנסת לא עוצר, אבל המגעים כן. היום הסתפקו צוותי המסע ומתן של כחול לבן והליכוד בשיחה טלפונית. כנראה הבינו שפגישה תהיה מיותרת. כל אחד מאיתנו יצטרך לבחור לא על מה הוא מתעקש, אלא על מה הוא גם מוכן לוותר. גנץ עדיין מחפש פשרות, אבל היום כבר כתב בפייסבוק, מי שרוצה בחירות רביעיות וטירוף מערכות שיגיד, אני לא יודע אם נצליח להקים ממשלה או לא, אם ייגזר עלינו נלך לבחירות עם ראש מורם. בני גנץ, בבקשה, תקדם את החוקים שאנחנו הצענו, זה הפעיל לחץ לנתניהו, ובסופו של דבר זה הביא להקמת הממשלה. גנץ אכן מאיים לקדם כבר בשבוע הבא חקיקה נגד נתניהו, אם המגעים לא יתקדמו, אבל הוא יתחיל בצעדים קטנים, כדי לאפשר את המשך השיחות עם הליכוד. ויש עתיד חוששים שישתמש בקולותיהם לקדם חקיקה כזאת, רק כדי שתשמש מנוף לחץ במגעים לאחדות. מאכזב לדעת שכחול לבן מזגזגת ומשתמשת בערכים שלמענה מכמה כקלף מיקוח בהרכבת ממשלה מושחתת. ועוד הצעה מנסים ביש עתיד תלם לקדם מאז אתמול, הקפאת מצב פוליטית לחצי שנה. יעלון כתב היום, בני ראש ממשלה ככל הנראה לא תהיה, עצור את המסע ומתן ונמשיך לפעול להקמת ממשלה בתמיכת 61 ח"כים, או להקפיא את המצב הפוליטי לחצי שנה.
מדינת ישראל צריכה עכשיו שקט מפוליטיקה כדי שהיא תוכל להתרכז ולטפל במשבר הכלכלי והבריאותי החמור שנוצר בעקבות הקורונה. בינתיים השיחות נמשכות, אבל בעצימות נמוכה. אם בשבוע הבא תקודם בכנסת אחת מהצעות החוק השנויות במחלוקת, זה עשוי להיות מה שיתרוף את הקלפים. קצת בעוד כחודש מועד הפתיחה הדחוי של משפט ראש הממשלה בפרקליטות נערכים אליו. מוטי גילת, אתה מדבר על ההיסטוריה שנרשמה אתמול בבית המשפט העליון בראשות הנשיאה אסתר חיות, כשאפשר היה לצפות בדיון באמצעות המצלמות. אפשר לקיים את משפט נתניהו גם בתנאים האלה, אתה אומר. ירון, המסקנה ממה שקרה אתמול, שאפשר לנהל משפטים וצריך להפסיק את המצב הזה שיש מחמת מצב חירום, לא מתנהלים משפטים, בתי משפט בעצם נעולים, פחות או יותר. באים גורמים בפרקליטים ואומרים, לא, אין סיבה להמשיך את מצב החירום הזה, צריך לפתוח את בתי המשפט, צריך לנהל משפטים, כולל את משפטו של בנימין נתניהו בפרקליטות, מהירים ואומרים, אנחנו מבחינתנו, גורם מסוים בפרקליטות אומר כך, אנחנו מבחינתנו נתנגד לבקשת דחייה של בנימין נתניהו. אם תבוא. אם תבוא. על כל פנים, מבחינתם הם מתכוונים להתחיל לפתוח את המשפט, לקיים אותו. עוד משפט אחד הם אומרים, אין לפרקליטי נתניהו, לא תהיה יכולת לטעון, לא היה לנו זמן, לא התפנינו, החודשים האלה סיפקו אותם. וב-24 במאי ההקראה, עוד לא תחילת המשפט. ההקראה, יום פתיחת המשפט באופן פורמלי. כן, עוד לא עדויות. תודה רבה לך, מוטי גילת. עכשיו לארצות הברית, שם זינק היום מספר המתים מקורונה ללמעלה מ-34,000. זאת לאחר שהודכנה שיטת הספירה שם. עם זאת, ניכרת מגמה של האטה בהתפשטות המחלה, ולכן הממשל האמריקני פועל להחזרת החיים לשגרה, גם אם באופן הדרגתי וחלקי. כתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן, מצטרף אלינו. בינתיים צצות ברחבי ארצות הברית עוד ועוד הפגנות של אזרחים שדורשים להסיר את ההסגר באופן מיידי. כן, ירון, אנחנו רואים זאת ביומיים האחרונים. מאות אנשים יוצאים במדינות שנפגעו פחות קשה ממגפת הקורונה. הם יוצאים, מפגינים נגד המושלים שלהם וטובים, תנו לנו לחזור לעבודה, לחיים הרגילים, מספיק עם ההסגר הזה. הנשיא טראמפ שומע את הדברים האלה, אולי גם מעודד אותם במידה מסוימת, והוא מנסה לדחוף מדיניות של פתיחת הסגר כמה שיותר מהר. אבל המושלים במדינות שנפגעו קשה מכל, ובראשם ניו יורק, נלחמים נגד זה, מבהירים, לא תהיה שום פתיחה כל עוד אנחנו נאבקים בזה, ואין מספיק בדיקות כדי לאפשר את זה. מושל מדינת ניו יורק, מר אנדרו קוומו, קרא לממשל הפדרלי לאפשר לו עוד בדיקות. הנשיא טראמפ ראה את הדברים האלה בשידור חי וצייץ שקוומו ידבר פחות ויעשה יותר למען המדינה שלו. קוומו השיב לו בשידור שאם הנשיא רואה טלוויזיה, כנראה שהוא לא פועל מספיק. זו רמת השיח בנושא הזה, אפילו בנושא הקריטי הזה, על ההכנות לפתיחת אמריקה ועל התוכנית של הנשיא טראמפ, בכתבה שהכנו. Now that we have passed the peak in new cases, we're starting our life again. אחרי יותר מחודש של הסגר לאמריקנים, ובעיקר ליושב בבית הלבן, נמאס. My administration is issuing new federal guidelines that will allow governors to take a phased and deliberate approach to reopening their individual states. תוכנית החזרה לשגרה שהציג אמש טראמפ היא הדרגתית, לא פתיחה מיידית של אמריקה כולה לעסקים. Light switch on and off is the exact opposite of what you see here, which is a gradual gradation. The predominant and completely driving element that we put into this was the safety and the health of the American public. וחשוב ביותר, החזרה לשגרה תהיה תלויה במושלי המדינות. הם יוכלו להחליט אם כבר הגיע העת לשחרר או שעוד מוקדם. Every state is very different. They're all beautiful. We love them all, but they're very, very different. If they need to remain closed, we will allow them to do that. המשמעות המעשית של התוכנית היא זניחה כרגע. נכון שמדינות דלילות אוכלוסייה יוכלו לחזור לשגרה בקרוב, אבל במוקדי ההתפרצות זה עוד ייקח זמן. The number of deaths over the past few days has been dropping for the first time. What is the significance of that? It's too early to tell. ניו יורק כבר הכריזה שהסגר לא יוסר, להפך, הוא הוארך עד אמצע החודש הבא. בכך עשו גם ערים ומדינות נוספות. We are sober
about the fact we're still seeing an increase, modest though it may be, in hospitalizations, but also the total number of individuals tested, that we are not out of the woods yet, and we are not spiking the ball. הלחץ להציג תוכנית חזרה לשגרה נובע הן מהאבטלה שמרקיעה שחקים והן מהתחושה שהתושבים מאבדים את סבלנותם. במישיגן יצאו מאות לרחובות במחאה נגד המושלת שפרסמה צווי הסגר תקיפים. המפגינים, רבים נושאים שלטי תמיכה בטראמפ, אף השוו את צעדי המושלת לפעולות הנאצים. הנשיא מקווה שהפתיחה אכן תקרה בקרוב, שהכלכלה תתאושש ושהוא יוכל לשים את המשבר מאחוריו כמה שיותר מהר. אבל גם הוא מבין שהטיפול במשבר כבר הפך לנושא הפוליטי שיקבע גם את גורלו בבחירות הקרובות. He's not bringing this country together. He likes to say he's the wartime president. Well, he needs to be able to step up and act like one. ובעוד הפוליטיקאים מתקוטטים, אמריקה עדיין נלחמת במגפה עצמה, שאולי מראה סימני האטה, אבל רחוקה מלהסתיים. נתן גוטמן, וושינגטון. רבותיי, גבירותיי, תודה רבה לכם. מוטי גילת, יערה שפירה, כרמלה מנשה, שאול אמסטרדמסקי, שבת שלום לכולכם. שלום. עכשיו נדבר על מחדל. זמן קצר אחרי פרוץ מגפת הקורונה היה ברור מה חסר למערכת הבריאות כדי להתמודד עם המגפה. מלאי מספיק של מכונות הנשמה, ציוד וחומרי גלם לעריכת אלפי בדיקות ביום, והדבר הבסיסי ביותר, מיגון לצוותים הרפואיים. מקצת הציוד הדרוש עדיין לא הושג, במיוחד בתחום הבדיקות. סיבות כמו גם תירוצים יש בשפע, קשיים לוגיסטיים, חסמים בירוקרטיים, מחסור עולמי שגרם לתחרות עזה בין המדינות, אבל אף הסבר לא מבהיר מדוע חלף חודש ימים, כן? חודש ימים, עד שנעשו צעדים ראשונים בתחום הרכש. אין הסבר גם לסיבה שלפחות ארבעה גופים, לא פחות, גופים שונים, פעלו בעניין הזה בחוסר תאום, במקום שגוף אחד מיומן ינהל את הנושא. הקרב על הרכש, הכתבה של יובל אגסי. לצ'אטרים דחוף. תכניס ארבע טיסות הסכמים ונצא לדרך. אני אדבר איתך אחר כך, בסדר? ביי. ככה זה רץ, חבר'ה, זה רכבת אווירית. יום האפס של משבר הקורונה היה ב-20 בינואר השנה, כשארגון הבריאות העולמי הכריז שנגיף קורונה עובר מאדם לאדם. למחרת פורסם הרצף הגנטי של הנגיף החדש, והרשויות בסין הודיעו לארגון הבריאות העולמי על התפרצות המגפה. אני מדגיש שוב, היערכות יתר עדיפה על היערכות חסר. השבוע, כמעט שלושה חודשים אחר כך, לחתו בנתב"ג 30 מטוסים שהגיעו מסין ופרקו 520 טונות של ציוד חיוני. אנחנו צריכים המון רצועות, לקשור את החבילות לכיסאות. 10 טיסות במקביל באוויר. כניסה מסיבית של ציוד רפואי בסדר גודל שעוד לא היה. תוצאה של הבשלת מאמצי התאום בין גופי הרכש במדינה. חבר'ה, כבר משעמם לי להגיד מסכות. מיליוני מסכות הגיעו. אמנם מסכות הגיעו לישראל, אבל עד שהגיעו אל מי שזקוק להן, הדרך ארוכה. במשך כל תקופת המשבר, וגם היום באמצע אפריל, צוותי רפואה נתקלים בקושי של ממש להשיג ציוד מיגון מתאים ממשרד הבריאות. אנחנו כבר 160 לחודש מחכים שיהיו פה מסכות. אין לך, יש לך מושג איפה זה תקוע? עד כמה שידוע לי במכס. שהחליטו להפסיק להמתין למשרד הבריאות, התארגנו 200 אנשי צוות רפואי בסיוע הגן שבו לומדים ילדיהם ותרומה אנונימית של $30,000. הצליחו להשיג 20,000 מסכות מיגון שנשלחו עליהם מהונג קונג. כל בוקר באים לפה בין אחרי משמרת ולפני תורנות ומספרים על החוויות שלהם. חוויית האין מיגון זה אירוע אמיתי. אנשים מדברים על זה, אני פוגש אותם יום-יום, מספרים את זה. מספרים שחסרות להם מסכות, שחסר להם מיגון. הם שואלים איפה קונים, פתאום איזה רופא עושה קנייה קבוצתית, מארגנת לקנות, רופא קונה לעצמו מסכה. זה אבסורד, זה כמו שחייל יקנה לעצמו נעלי צבא ורובה. סטורים יש, מסכות יש, הרופאים מחכים והחבילה לא הגיעה. המסכות הגיעו בשבוע שעבר. כן. ואני
ואז מסתבר שצריך לקחת ולשלם מה זה ערך מוסף, על תרומה. אז הוא הלך ושילם את זה. עדיין, אחרי זה שולם, זה עדיין לא שוחרר. אז אמרו, אוקיי, זה שוחרר בערב חג. בערב חג זה לא שוחרר, אמרו, זה ישוחרר ביום שישי. ביום שישי אמרו, זה ישוחרר, אולי הוא ישוחרר עכשיו, אבל לא שוחרר ביום שישי, עכשיו גם לא שוחרר היום. הוא שילם 30,000 דולר כדי לסייע לכם, לסייע למדינת ישראל. לסייע למדינת ישראל, לסייע לרופאים, ואין, ופשוט כאילו יש זה עצימות. נסענו לנתב"ג לחפש את החבילה האבודה. עכשיו המכס עובד, אבל החבילות בכלל לא הגיעו אלינו, לפחות לא כולם. הגיעו חלק, לא הגיע הכל. הגיע ב-DHL, אני לא יודעת. אני אפנה אותה לסמנכלית של DHL, תגיד לה שרונן ביקש שתסייע, והיא תסייע לה. תודה רבה. תודה. חודש שעבר, חברת שראל, הקניינית המרכזית של משרד הבריאות, שאינה בנויה לרכש ברמת מורכבות כזאת, נשאה על כתפיה את משימת ההצטיידות כמעט לבדה. בעולם תחום הרכש לא היה כל כך סקסי, אה? לא, זה נשמע ג'יימס בונד כזה. יום שישי, השעה 21:00, סנט פטרסבורג, מינוס 5 מעלות. משאית באה לקחת מסכות, לשלוח לישראל. אז לא בדיוק נראים כמו ג'יימס בונד, אבל גם כשהמוסד נכנס לתמונה, מעין ג'יימס בונד, נחשפה אחת החוליות החלשות ביותר בניהול המשבר. העומס והלחץ שהיה פה, הוא היה עצום. הוא היה עצום בצורה מטורפת, ואנחנו באמת על הכתפיים, אנחנו העובדים, נתנו מענה, אני אומר, מול צונמי, יותר מצונמי. אני עוד לא מצאתי את ההגדרה של הביקוש שהיה פה, והצורך, והלחץ. תגיד, לתחושתך, שיתוף פעולה עם מנהל הרכש ומשרד הביטחון נעשה מאוחר מדי? אני לא יודע אם מאוחר מדי, אני חושב שטוב זה נעשה. חוכמה בדיעבד יש לנו בקילו. נכון. צריך לזכור רק דבר אחד. כשזה התחיל, אי אפשר היה להבין מה המשמעות של הווירוס הזה, של המגפה הזו. והחוסר ודאות היה מוחלט. ואף אחד לא האמין והבין שמדינות באמת הולכות להיסגר. לדעתי המשבר הזה מנוהל בצורה גרועה ביותר, ומשום הדימוי זה שהוא מתנהל מצוין, כנראה תוצאה של יכולת השיווק הפנטסטית של ראש הממשלה, וכתוצאה של כל מיני טריקים. אתה בוחר 2-3 מדינות שמצבם קשה מאוד, כמו איטליה או ספרד, משווה את עצמנו אליהם ואומר, תראו כמה אנחנו טובים. השוואה החשובה היא מה היכולת של מדינת ישראל ומה הביצוע בפועל. והפער הוא עצום, ולכן התהליך הזה או הניהול הזה הוא שערורייתי מבחינתי. ביקורת על ההתנהלות בתחום הרכש גברה והפכה נוקבת יותר ויותר. הקמת ועדת הקורונה בראשות אופר שלח הפכה את הביקורת לדוח רשמי של הכנסת. ממתי מנהר בתמונה? בפעם הראשונה התייצבו בכירי המנגנון המטפל במשבר לפני הוועדה ונדרשו לתת דין וחשבון פתוח לציבור ומצולם. אנחנו למעשה נכנסנו לראשונה להערכת מצב פה במשרד הביטחון עם עוזר השר להתגוננות ב-13 למרץ. מבקר הנוקב ביותר אולי בתקופה האחרונה הוא גיאור איילנד, לשעבר ראש המלל. מדובר פה על מלחמה טוטלית נגד במקרה הזה הנגיף. הכלל הראשון הוא שאתה בו זמנית שוכח מהמבנה הרגולטורי הרגיל מי אחראי למה, ומחלק משימות רק על פי עיקרון אחד, למי שיתרון יחסי. אתה פונה לגוף שהוא אחד הגופים הטובים בעולם, אם לא הטוב בעולם, זה מערכת הרכש של משרד הביטחון. מה היה עושה משרד הביטחון? היה פונה בלחיצת כפתור אחד לכל הספקים המורשים של משרד הביטחון. זה מאות חברות ישראליות ולא ישראליות, שמפעילות בו זמנית אלפי אנשי רכש וסוכנים בכל העולם, בכל השפות, עם קשרים מדהימים לכל מקום. כשנכנסת עמוק לתוך העניין, אתה כבר בתחרות עם כל העולם, כי כל העולם גם רוצה ציוד להתקדם. ואז הפסדת לפחות חודש, אם לא יותר, שבו אתה המדינה היחידה שיכולה לפעול ביעילות ששום מדינה בעולם לא מתקרבת אליה. חודשיים אחרי יום האפס, ב-19 במרס, דיבר נתניהו בפעם הראשונה על עניין ההצטיידות. כל העולם נמצא במחסור עצום של חליפות מגן, של מסכות פנים, של מכונות הנשמה. מדינת ישראל מפעילה את כל האמצעים שברשותה, במאמץ אדיר למלא את החסר. אנחנו מפעילים את משרד החוץ, את משרד הביטחון, את המוסד. יש גם את הקשרים האישיים שלי, מנהיגים בעולם.
אם אתה שואל אותי כרגע איך מתנהל הרכש, אני אגיד לך שהוא מתנהל בלפחות ארבעה ערוצים, שלדעתי גם לא מתואמים. אחד זה משרד הביטחון, הגורם השני זה המוסד שציינת, הגורם השלישי זה משרד הבריאות, והדבר הרביעי זה בתי החולים, שכבר לא סומכים על אף אחד, וכל אחד מפעיל את החברים שלו, ומזמינים באופן ישיר מכל מיני חברות. בעולם יש תחרות עזה, הייתי אומר אפילו פרועה ואכזרית, על השגת ציוד רפואי. הקמנו חמ"ל לאומי בראשות ראש המוסד, יחד עם מלכן משרד הביטחון ומשרד הבריאות, שמקדם את הרכש הרפואי בחו"ל, וגם מקדם את הייצור העצמי בארץ לציוד הדרוש. גם זה ברדק. אפילו באמירה של ראש הממשלה, מי שינהל את הרכש, זה איזושהי אמירה שלו לפני חודש או משהו כזה, ראש המוסד ומנכ"ל משרד הביטחון. מה זה הדבר הזה? אין אמירות כאלה במלחמה טוטלית. לא נותנים את זה לשניים. אבל ראש הממשלה הפוליטית, מה הוא ייתן לבנט איזשהו קרדיט, אז הוא חייב לחלק את זה. אני לא מכיר מקרה כזה בעבר שפתאום המוסד הסודי, החסוי, הפך להיות הגוף שעומד בפרונט בעולם רכש. תורמים, יזמים וחברות פרטיות שהתקשו להשיג ציוד חיפשו בבהילות כל גורם בעל ידע וקשרים, כך סיפר לנו בכיר בעבר במנהל הרכש. באנו אליי המון המון חברות, בתור אחד שמכיר, שאני יודע, ראיתי שעסק גם אני הולך לאיבוד, אני יודע לעשות טלפונים, ואפילו אני, מגלגלים אותי משולחן לשולחן. אתה ממלא את הפורמט שבו אתה מתבקש למלא אותו, אתה שולח אותו, ועכשיו אתה ממתין לגודו. ההצהרות הסותרות באשר ליעילות השימוש במסכות תואמות את העובדה שרק עכשיו יש בישראל מסכות במידה מספקת. למעשה, עושה רושם שחלק גדול מהמדיניות גובש על פי החוסרים במערכת. גם קשה לדעת אם ההתנגדות לביצוע בדיקות המוניות נבעה מתורה סדורה או מהעובדה הפשוטה שלא היו דרך עוד בדיקה. ב-10 למרץ קיבלנו את ההזמנה בפועל. של כמה? 900,000 בדיקות. ועד אז כמה היה לכם? אנחנו התחלנו, לא שאלנו, כי הבנו שזה הולך להיות משבר, אבל אתה יודע, לוקח זמן, אני לא אכחיש, חיכינו, אבל קפצו פה לכמות אדירה של רצון לעשות בדיקות. זה לא מדיניות שאנחנו קובעים, אתה צריך גם לחשוב על זה, אם זה ישים, אם יש תשתיות. כי התשתיות זה לא רק להביא את הקיטים, לרכוש את הקיטים, זה מכשור, קשה להשיג מכשור. חסר לנו בישראל? זאת אומרת, אם תיפטר בעיית הריאגנטים ואני... אם רוצים לעלות ל-30,000, אני כבר אומרת, אני בתשתיות שלי יכולה לעשות 10,000. הדבר היחידי, זה לא ממש ביקורת, אבל ההצעה, אם אני יכולה לצאת לגורמי רכש, ואני חושבת שפה, זה להביא פתרון מקצה לקצה. המשל"ט הביא 1,000 זה. בסדר, קשה להשתמש בהם אם אין את זה. סליחה, אבל אני לא מצליח לקבל ממך מספר. בעוד שבועיים, כמה מכונות הנשמה יהיו בישראל? מרשה לך, כל המספרים האלה נמצאים על גרף. הגרף הזה לא נמצא כרגע מולי, אני יכולה לבקש שיביאו לי אותו ואני אראה לכם אותו. אם את לא זוכרת את זה מהזיכרון, זה רע מאוד, סליחה שאני אומר. זה הדבר אולי הכי קריטי שמשרד הבריאות צריך לעסוק בו. זה כמו שיגיד לך מפקד אוגדה בצהל שהוא לא יודע כמה טנקים יש לו. אבל אני אומרת לך שאת כן יודעת. אני פשוט, הגרף הזה לא מולי כרגע. אני חיכיתי שבמתישהו, בתוך השיחה של הוועדה, ישאלו, תקשיבו, מה אנחנו יכולים לעזור לכם? זה לא הגיע, היה רק... בואי, תגידי לי את מי נתלה. יש במערכת ההיררכית, בארגוני הביטחון, יש שאלה את מי תולים הבוקר. זאת אומרת, מי האיש שקם בבוקר, וזה התפקיד שלו, שיהיו מכונות הנשמה. אורלי ויינשטיין, אם שמעת, אני מבקש תשובה זה בראש ובראשונה ממך, נדמה לי. לי קשה להתייחס לשאלות כל כך בוטות. בוטה? מצטערת. תאמיני, אני הכי נחמד שהייתי השבוע. נגיד השאלה, מי הבן אדם שאחראי לקום בבוקר, והוא יודע בדיוק כמה מכונות הנשמה יש, ואיפה נמצאים באיזה שלב האחרות שבדרך? לצורך העניין, אני אחראית, ואני יכולה להגיד לך שאנחנו יודעים בכל יום כמה מכונות יכולות להגיע. כל מנוהל באקסלים מסודרים. זה הרי... אז למה נמנעת מלענות? כי אני קראתי את הטקסטים, אני חיכיתי לתשובה. לא, כי הוא לא נתן לי לענות. אמרתי לו, תקשיב, יש לי את כל הנתונים, אני לא הכנתי אותם מולי, אני יכולה להביא אותם, אבל זה לא היה... הוא לא רצה באמת לשמוע, לדעתי. בדיעבד, היה נכון להיעזר במנהל הרכש בשלב יותר מוקדם? אין ספק שאם היינו מתחילים קצת קודם, בשיא הכוח,
אז מצבנו היה יותר פשוט, אני חושבת. בסוף יש פה גם אנשים עם אגו ורצונות כאלה ואחרים, אז ברור, זה גם פה. זה לא שהכל פה, אתה יודע, אנחנו חיים באיזה אולם אוטופי, ממש לא. הזמן שעבד, אין להשיב, ונראה שעוד לא לגמרי ברור מי מנהל מה. לפחות השבוע כבר נראה שהתיאום משתפר. ביום שלישי גם בגן של איתי חגגו את הגעת המסכות. כי גם עכשיו, ברגע זה, צוותי רפואה בקהילה וכאלה שאינם מתעסקים ישירות בקורונה, שרוצים להתמגן, צריכים לדאוג לעצמם. יהיה כנראה הרבה מה לבדוק אחרי המשבר הזה. מיום ראשון חוזרים למשטר של לימודים מקוונים, כך הכריז משרד החינוך. נראה איך זה באמת יצא אל הפועל. בינתיים, הילדים כבר למעלה מחודש בלי שום מסגרת, ובניגוד לחודשי הקיץ, אין קייטנות, וגם אי אפשר לצאת החוצה כידוע. הפתרון הנחשק לילדים והקל מבחינת ההורים, המסכים שעובדים שעות תוספות. איך מתמודדים עם הפגיעה בשגרה, מה זה עושה ליחסים של ההורים והילדים, ואיך אפשר בכל זאת לעניין אותם בתכנים יותר מעשירים. דבוקים למסך, הכתבה של אמיר גרה. קמים סביבות 12:00, וככה אנחנו מתחילים את היום שלנו בבוריים. הולכים לישון סביבות 3-4. סי של השעה 4. ברגע שאין דברים אחרים לעשות, הם יושבים על המסך. איזה רמה אנחנו? רגע, תראה גם את זה. היית מוכן להמשיך ככה לעולמים? אני לא. אני מעדיף לחיות לשחק כדורגל, עם החברים. אני הייתי אומר להמשיך בבית, אבל להיפגש עם חברים. אתה רוצה חצי קורונה. משפחת פאר מכפר סבא היא מעין תמונת מראה שמשקפת את מצבם של מרבית ילדי ישראל בימים אלו. המסגרות החינוכיות שפסקו, הסגר בבית וחוסר היכולת לפגוש חברים, הפכו את אפשרויות התעסוקה למוגבלות ביותר. מה היית עושה בלי פורטנייט? לא יודעת, אני קניתי להם מנוי לשנה. מנוי לשנה? זה להם מנוי לשנה. מה זה כל סקין? כל סקין זה משהו נדיר. כשנתנו לנו את כל הלימודים המקוונים האלה, אני הבנתי שזה לא בשבילנו. יש לי פה ילד עם אוטיזם, ויש לי 3 עם הפרעת קשב. היה לי מאוד מאוד קשה לנהל סדר יום רגיל. אז פשוט שחררתי את כל הנושא הזה של הלימודים. מי שלא יכול לשבת מבחינתי ולשחק. הם ככה כל הזמן, הכיסאות ככה. כן? הכיסאות ככה. זה באמת משהו שהוא נמצא בבית. כשהם משחקים בפורטנייט, הם יושבים ככה. הם אומנם נמצאים הרבה מול המסך, אבל גם אנחנו עושים הרבה דברים משותפים ביחד. אנחנו יוצרים, אנחנו משחקים. נעילה, יאלי, בואו תאכלו. קרין הביאה לכם פה את הספינג'. בואו. רוצים אימא? איך השתנה כל הנושא הזה של האוכל? הם אוכלים הרבה יותר. ממש הרבה יותר. המטבח הזה פתוח 24 שעות, אבל אני משתדלת שיהיו בו דברים בריאים. זאת אומרת, ולא יאכלו יותר מדי ג'אנק פוד, אין חטיפים בבית. הם רוצים לאכול, לקחת איזשהו פרי, לקחת משהו, חופשי, הם יכולים מתי שבא להם, גם בשלוש לפנות בוקר. החיסרון פה שהם לא עושים ספורט בכלל. הם לא עושים ממש, אלא אם כן זה הליכה עם הכלבה. זה החיסרון היחיד שאני מוצאת כרגע. אבל הם יכולים לעשות בחצר אם הם היו רוצים. בדיוק, אבל הם לא רוצים. הם רוצים להיות בפורטנייט. אני לא הרבה כאילו במסך. יש לי תעסוקות, אני עושה לא הרבה כושר וזה עוזר לי להסיק את הזמן שלי. אנחנו לא אוהבים את הישיבה מול המסכים כל הזמן. אני חושבת שאני יושבת יותר מול המסך מאשר הילדים, והם אמרו לי את זה לאחרונה, ואני גם לוקחת לתשומת ליבי. אמנם זה עבודה, אבל צריך לקום מהמסך. משפחת מור ברק מצורן עסוקה רוב היום בספורט. גם כאן הילדים הולכים לישון אחרי חצות וקמים בצהריים.
אבל המסך מוגבל לשעות הערב בלבד. ארוחות, השעות השתנו, ארוחת בוקר יותר שלהם, במיוחד של הגדולים, של הגדולות אצלנו, מאוחרת יותר, ואז גם צהריים זה יותר מאוחר, ואז גם ערב זה סליחה. הנה בלייב, הן משחקות, אין לה טלפון לעמית בכיתה ב', אז עולה מולה חברה, ובווידאו הן הולכות לשחק. אין לך טלפון בכיתה ב', את הילדה היחידה בארץ שאין לה טלפון בכיתה ב'. נכון. גם בלי וגם אני מתיישבים רגע לשאול את עצמנו אם צריך להקשות יותר, להקשות פחות, לשים גבול יותר, גבול פחות, להתווכח, לא להתווכח, להתעקש. אנחנו מנסים כל הזמן. לפעמים אנחנו יותר משחררים ללכת לישון מאוחר, ולפעמים לא אני. אנחנו עדיין מחפשים ושואלים את עצמנו מה נכון. עמית, שניצל או בראוניז? מי לוקח? בראוניז. אני לא אוהבת שניצל. 10, 20, 30. הם דורשים יותר תשומת לב בתקופה כזו? כן. אמא! 50. כן. תספרי לי, תמדגי, תמדדי לי זמן. הנה, זיוול סופרת לך 70. תגידי לכל. כן. ואיך את מצליחה לעבוד בתוך כל זה? קיבלתי את זה ליום הולדת עכשיו, היה לי. לא שומעת. הם התרגלו לשגרה חדשה. אני מדברת על זה גם עם חברות. הילדים בשבילהם זאת השגרה. כשאנחנו לפעמים מציעים להם, אנחנו יוצאים פה במאה מטר קצת להסתובב. הם לא רוצים. אנחנו אוהבים אותם יותר מכל דבר אחר, בשבילם נעשה את הכל, אבל אנחנו במידה רבה, בעשור האחרון, משרתים שלהם. הוא יאכל מה שהוא רוצה, הוא יחזור מתי שהוא רוצה. אנחנו לא מתמודדים אם לא רוצה, עזוב אותי, אני אעשה מה שאני רוצה. אנחנו בורחים מזה, והנה אנחנו כרגע במצב חדש, שבו חובה עלינו למען בריאותם הנפשית של ילדינו, והבריאות של כל המשפחה, לחזור לסדר יום. למה לא לשחרר? זו תקופה קשה. אמיר, אם הייתי משחרר אותך היום, לוקח לך את הפרנסה, לא מבחינה כלכלית, את האחריות, את סדר היום, את כל מה שאתה עושה, ואומר לך, עכשיו תקום מתי שאתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה, אתה כעבור שבוע, פחות יום או יומיים, אתה מתפרק. ילדים מקסימים שלי, מה שלומכם? אתם זוכרים אותי? זו אני, קמיל, הייתי אצלכם. אוי, כל כך התגעגעתי לחזור שוב. קשת. בימים כתיקונם, יסמין מעבירה בבתי הספר חוגי אומנות, יסמין בהרפתקה במוזיאון. בכל פעם היא מגלמת דמות של צייר או דמות מתוך ציור, והילדים נשאבים לתוך עולם של דמיון ויצירה. הנה יצאנו לטייל, לא יותר מ-100 מטר מהבית. קלוד מונה אמר לי, קמיל, תסתובבי. ואני עשיתי את הסיבוב הזה, ובדיוק את הרגע הזה שאני עושה את הסיבוב, הוא צייר, הוא תפס את הרגע, הוא היה צייר אימפרסיוניסטי, זוכרים? כעת בימי קורונה היא מעבירה את החוגים בהתנדבות בזום, ויוצרת בעבור 52 ילדים אופציה שפויה נוספת מלבד המסקים. ילדים מתגעגעים לביחד הזה, הרי זה בסך הכל זה חוג אמנות שאנחנו תמיד אחד עם השני, ופתאום התחושה הזאת ששוב אפשר להיות ביחד כמו בכיתה, וזה הרי לא, אני לא מורה, אני באה בתור... אני מלמדת אומנות ובכיף, אז זה קצת שונה. הנה עומד טל לידינו, טל החמוד. רוב הזמן אתה מול המחשב, נכון? לא. מה אתה עושה? מנגן בגיטרה, מנגן בפסנתר הרבה. כל מיני סימפוניות גדולות של מוצרט, של המון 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 מלחינים גדולים. ומה עם פורטנייט? פורטנייט זה גם כולל, תוך כדי. אח ליד אמא.
לא יותר קל לתקוע אותם מול המסך? ההפך, כל מה שגיליתי זה שברגע שיש להם משהו, ובטח שקשור באומנות, יש להם כאילו מין תחושה ש... וואו, עכשיו אנחנו יכולים לעשות דברים אחרים. ניפגש בחוג בקרוב. הרגשתי שאני מוציאה המון מאמצים, וזה לא הולך, כי אני לא מורה. אמרת כל כך יפה, אני לא מורה. ולכן להיכנס עם הילד לקונפליקט כשאני לא מורה, אל לנו לעשות. הם צריכים להבין, מפרץ לאבואב לכל האחרים. הורי ישראל אינם מורים. והגדולה, היכולת המקצועית של מורי ישראל צריכה להתבטא בכך שהם מגישים את החומרים ואת הסיוע, ולפעמים גם שיבוא מישהו עם מסכה הביתה ובודקים את הכל. איפה הייתי שולח בדיקות? לשם, לא את. בסטודיו של יפעת יש תערוכת צילומים מיוחדת במינה שהקורונה דחקה הצידה והם מחכים לחשיפה. פורטרטים של ילדים שנמצאים על הרצף האוטיסטי, ולכל תמונה יש סיפור משלה. הוא ילד עם כל כך לב רחב ומלא מלא מלא שמחת חיים, שפשוט התמונה הזו משקפת אותו הכי טוב. יש לו קשיים יותר גדולים בקורונה? לא, אני חושבת שהוא מרגיש הרבה יותר משוחרר בקורונה. אני חושבת שדבר הכי הכי שהשפיע על אילי זה האחים שלו, שהוא מרגיש שווה בין שווים כרגע, והוא נמצא איתם. אני אוהב אותך, אמא. בואי תסתכלי. עניין אחר, מה שמטריד בימים האלה את אוכלוסיית מבקשי המקלט יותר מכל הוא לא החשש לחלות, אלא הפחד מהשבר הכלכלי שגובר עליו. וסומאין ברקה, מבקש מקלט מדרפור, יושב ראש ארגון הסטודנטים האפריקנים, מנסה להקל מעט על אנשי הקהילה באמצעות חלוקת חיתולים, משחקים לילדים, הכל תרומות מתורמים ישראלים. לאיתי אשר מכאן דיגיטל, הוא מספר בין היתר על האתגרים שהמגפה הזו מציבה, כמו למשל הקושי להכניס אדם מהקהילה לבידוד. הנה עוד פרק בסדרה, דוקותיים. כל מקום משדרה. עכשיו אחי, אני רואה את המשטרה, אני כאילו, לב שלי רועד, אחי. אסרו אותי אין סוף פעמים, כי אני גם פעיל חברתי וגם עושה הרבה דברים, באמצע לילה וכולי, אז אוסרים אותי. היית בצורים, היית באוג'י שוברים את הנדה. בסדר, היא אמרה? כן, כן. לא לצלם, כאילו, את האפנים. תושטש את האפנים, בקיצור. כל הכויש, דיל הג'ר בתלטפה, ודיל פייל כתאבד בעיניי, ותדיל יאללה, אוקיי? יאללה, שקר לך. ביי. אוקיי. ועכשיו המשפחה שנייה זה גם באותה שכונה פה. אני אקל את האוקטובת שלה. את רואה את הדברים האלו? זה משחקים לילדים. את רוסה? מזה סבבה, אני חושב שזה בשבילך יהיה נחמד. וואו, אורי. תודה. את משתמשת בפיתולים מספר 6? אה, מעולה, אז אחי. נגיד, אתה עם סודנים, אתה מדבר בעברית? סודנים, אני גם מדבר איתם בעברית לפעמים, ולפעמים בערבית או סודנים. מרצועים, אני לא יודע את השפה שלהם, אז אני מדבר איתם בעברית או באנגלית. דל ורגה שילטה מן הבעל בביתק? היום. אוקיי, תמם. מילאתי את הטופס שלו לדמי אבטלה. הוא יצא לחל"ת? כן, יצא לחל"ת, אז לכן קיבל אישור מהמעסיק שלו. בינתיים זה הפחד הכי גדול שיש בתוך הקהילה. לא הפחד מהקורונה, אלא נגיד בעוד חודש אין לנו כסף לשלם לשכר דירות שלנו. אז זה אומר שאנחנו הולכים להיות ברחובות. קוראים לו סומאין ברקה. הוא סומאין. בן 26, במקור מסודן דארפור, עכשיו גר בתל אביב. אני יושב ראש ארגון סטודנטים אפריקאים בישראל, ומחבר גם נציג של קהילה של מבקשי מקלט. בן אדם אפריקאי שמגיע לישראל באותה דרך שאני הגעתי, להתפרנס זה מאוד קשה. אני מחלק הרבה תרומות מהחברים הישראלים שלי. באמת אנשים כן זקוקים בכל סיוע כזה או אחר. כל זה תמם?
يلا بخير الحمد لله المهم خلي شوف كم بيجا صعب نجيب له ثاني مره اوكي لكن يلا شكرا باي لدينا تايم بنوت يوم مبسوط يا طالبو ان شاء الله يلا شكرا لك الله يسلمك يا انا איבדתי אבא שלי, איבדתי אחי הגדול במלחמה ברצח עם בדארפור. הגעתי לישראל 2008, בלי שום קרוב משפחה שלי, הייתי בן 14. הרגע שנכנסתי, אז שמו אותי לכלא, שם הייתי בבית כלא בסערונים חודש וחצי. אחרי חודש וחצי השתחררתי. הגעת בן 14 בכלא? כן. בכנתם זה לא משנה באיזה גיל הגעת. כאילו, איזה גיל נכנסת למדינה בלתי קוקי, אז זה העניין, זה העיקר. מרגישים גזענות. בכל רגע שנתון מרגישים את הגזענות, כי זה עובדה שיש בכל מקום. לפעמים אני מאוד מזדהה עם התושבים הדרום תל אביבי. זה באמת לא פייר ולא הוגן בכלל להביא אנשים במקום כזה קשה. רשות האוכלוסין וההגירה עשו גבולות לאנשי קהילה. אם אתה עובר את הרחוב לרוטשל, אלנבי, בתל אביב, תופסים אותך, אוסרים אותך ושמים אותך לסערונים או מתחם חולות. המשטרת ההגירה, זה מה שאמרו לנו. אבל זה לא פומבי, שלא פרסמו, אתה לא תמצא שום מקום שכתוב. אני שמע, פיתולים מספר 6, משתמשת בלילדים. להכניס בן אדם לבידוד מהקהילה זה כמעט בלתי אפשרי. שאנשים גרים בחדר אחד, שלושה אנשים, ארבעה אנשים. אין לו חדר נוסף משלוש שיכולים בינינם לשים אותו לבידוד. זה פה, נכון? כן. יופי. מדובר באלפים. אנשים יצאו בחוץ, ברחובות. אז לפי ההוראות המשרד הבריאות, אסור לצאת החוצה. כולם מובטלים? כולם מובטלים. כאילו, אנשים יצאו החוצה. כאילו, לא יכולו לשלם את השכר דירה, אז בעלי דירות שהוציאו אותם החוצה. למה אתה בורח לי? תן לי את השלום ברגל. רק עם זה, לא, עם זה. יופי, גם את השנייה. יפה, זה השלום. איזה כיף לראות אותך. בטח. רציתי לשאול בקשר לבן אדם הזה, זה בחור סודני, הוא גר שם בפה. אוקיי, איפה זה? אז זה שהנעדר רואה שם. אז מאיפה הוא אוכל? הוא לא אוכל. וואו. אנחנו לפעמים נותנים לו, אם נשאר לנו משהו ש... כן. שלום עליך. כיף הלאה? كيف الحال؟ كويس؟ الحمد لله. ممكن مويه ولا سندويشي ولا اي حاجه من الدكان قريب انا بجيب لك عادي. سندويشي انا بجيب لك؟ بتتونا ولا بتياتونا؟ اي حاجه يا بابا. خلاص انا جاي لك هسه اوكي؟ شكرا. مشتاق. نجمال خوري انا كخ ما شو نسى. סומאין ברקה. הוא האיש. במשבר הזה קולן של קופות החולים אינו נשמע דיו, אבל למעשה מרב הנטל נופל עליהן. 90% מחולי הקורונה בישראל שוהים בבית תחת השגחה קפדנית של רופאי קופות החולים. מי שמנהלים את המערך המאתגר הזה הם המנכ"לים, והם מסתבר מודרים מקבלת ההחלטות במשבר החמור ביותר שפקד את מערכת הבריאות מאז הקמתה. הנה קטע מתוך כתבתה של יפעת עמיאל, שנשדר מחר בחדשות השבת. אני כמנכ"לית לא הייתי שותפה לשום קבלת החלטות כמעט. אף פעם לא ישבו ואמרו, אוקיי, איך אתם רואים את זה? מה אתם חושבים? אנחנו קיבלנו פקודות והוראות, ועשינו את הכי טוב שאנחנו יודעים לעשות. בפועל, הפוקוס הוא על הבתי חולים. עד יום שלישי, ערב החג, אף אחד לא שאל אותנו מה הצרכים שלנו. כל מה שעשינו, עשינו בעצמנו ולבד. אחת הטעויות המהותיות בתהליך של מלכתחילה, לא הלכו לקופות החולים, זאת העבודה שלנו, אנחנו יודעים לעשות את זה. אני חושב שלא עשו את זה מתוך איזו סיבה שלילית, אנחנו פשוט לא היינו בלופ של החשיבה, וקיבלו החלטה מסוג אחר. אתה מעריך שאם היו נותנים לכם לקופות החולים לדאוג לבדיקות, היום אפשר היה להגיע למספר בדיקות גבוה יותר? משוכנע. בכמה? לא יודע, גם יותר גבוה וגם מנוהל בצורה יותר מסודרת וטובה. בתחילת המשבר לא ספרו אותם, עכשיו מחזירים אל קופות החולים את האחריות. רגע לפני החזרה לשגרה, אולי עכשיו יהיה מי שיקשיב להם. לדעתי ימותו יותר אנשים מהמשבר הכלכלי מאשר מהקורונה. נורא חשוב להתחיל לצאת מהמשבר ובמיידי. תראו, זו מחלה כלכלית. 0.1 ל-10,000 איש שמאומתים, הם החולים רובם הגדול במצב קל. מי במצב קשה? המובטלים.
לא צריך לשמור על בחור בן 20 או 22 או 24. גם משפעת לפעמים מת בן אדם בן 30 או בן אדם בן 20 או בן אדם בן 50. ולכן צריך לשמור על האוכלוסיות בסיכון, קשישים ולא קשישים. כדי להגן עליהם לא צריך לא ללמוד ולא צריך לסגור מסעדות ולא צריך לא לעשות חתונות. צריך לקבוע כללים. אני מקווה שתהיינה תרופות ויהיו חיסונים, כך שנוכל להתנהל עם הווירוס הזה כסוג של וירוס כרוני, כמו שיש שפעת כל חורף. כתבה מלאה כאמור מחר. בין אוכלי העשב הרבים שבספארי ברמת גן מסתתרים הקובוסים. כן, יש חיה כזו, הנה, אנטילופות מיוחדות שנחשבות לעדינות ומתוקות במיוחד. לכן, בספארי הוקו בתדהמה כשהגיעה הידיעה שקובי, הקובוס השליט, נעצר בחשד לגל רציחות מסתוריות. פינת חי של גיא קוטב יצאה לחקור את התעלומה. כשכולם בזום ואף אחד לא בא לזו, יוצאים עם החבורה המוכלי העשב הביישנים, הקובוסים. לא ידענו מה לעשות, לשבת או לצאת, אז הצצנו רק לראות. בגלל שזה בעל חיים נורא ביישן, עכשיו שאין קהל ויש פחות לחץ, אפשר לראות אותו מסתובב יותר בשטח, להבדיל מימים עמוסים, שהוא מעדיף לתפוס איזושהי פינה שקטה ולהתבודד. קובוס המים נהנה מדימוי תמים, אבל יש לו רישום פלילי עשיר. הוא נחשד בשורה של רציחות מסתוריות. היה זכר אחד. וארבע נקבות. התחילו להיוולד צאצאים עם הזמן. הייתה לנו תמותה של צעירים. ואז עלתה איזושהי השערה שהזכר הורג את הזכרים הצעירים. ואז ראינו שהיו גם נקבות. אז מה הרג אותם? יכול להיות שזה הקור, יכול להיות שזה הורים חסרי ניסיון. קובי יעקובוס זוכה מחוסר ראיות, החקירה נסגרה. בסוף, אין לו פרצוף של רוצח. אם מסתכלו מקרוב, אפשר לראות שיש להם אף בצורת לב, שזה ממש ממש חמוד. ויכול להיות שזה מסיבה מסוימת, כי החיה הזאת באמת מאוד מאוד עדינה וביישנית, וזה נראה שהיא באמת היא טובת לב כזאת. הרגע אמרת שאולי הוא רוצח את הגורים שלו. זאת הייתה השערה. בטבע האפריקאי, הקובוסים עסוקים רוב הזמן בלא להתערף. ברגע שהוא חש סכנה, באים לטרוף אותו, הוא נכנס למאגרי מים, לכל מיני ביצות או שלוליות, ובעצם ככה הוא שומר על עצמו מפני טורפים, זאבים תלויים, צבועים, עריות. הקובוסים אוהבים מים גם כשאין טורפים בסביבה, אבל בספארי דיירי האגם אינם מקבלים אורחים שלא ממשפחת העופות. קובוסים פחות נכנסים למים אצלנו כאן בספארי, הם רואים את הקבוצה הגדולה של ההיפופוטמים באגם, והם מחליטים לוותר על ההזדמנות הזאת. הקובוסים מנצלים את הימים המיוחדים האלה לעשות חברים חדשים. יש ערימה של חבר'ה על הדשן, ובספארי מתארגנת מסיבת חציר. לקראת סיום, זמנה של התחזית, כרגיל, שבת שלום שרון וקסלר. שבת שלום ירון. כמעט רציתי לשאול אותך לאן נטייל מחר. כמעט. אבל לא נטייל לשום מקום. לא, זה יפה שאתה אופטימי, ואחרי כל כך הרבה זמן שאנחנו לא מטיילים, זה עדיין עולה לך. עדיין הייתי רוצה כי אביב, ואי אפשר שלא לראות את הפריחה גם במרחק של 100 מטר בדרך כלל. אז איזה מזג אוויר צפוי לנו באביב הזה בסוף השבוע? אז קודם כל בוא נתעודד שהיום הייתה ירידה ניכרת בטמפרטורות, 5 עד 10 מעלות, אבל מחר זה באמת יהיה יום שיהיה קשה לא לצאת, כי גם נרגיש עלייה בטמפרטורות והיא תימשך במהלך השבוע הבא. אנחנו כבר מתחילים להרגיש את המגמה של ההתחממות ככה שנמשכת
ביותר זמן ופחות התקררויות, אז זה מה שצפוי לנו בימים הקרובים. באמת מהבחינה הזאת זה יהיה קצת יותר קשה להחזיק את עצמנו. אבל חסות ונראה את כל הפרטים. קדימה. התחזית בחסות. יש הסתדרות ויש הסתדרות לאומית. ארגון עובדים שרואה אתכם, כי יש מי שדואג לכם. אז היום אמנם נרשמה ירידה ניכרת בטמפרטורות, ממחר התמונה כבר שונה לחלוטין, גשם גם קצת ירד, לא כמויות מאוד גדולות, במהלך הלילה אנחנו כבר לא מצפים לגשם, ואלה הטמפרטורות לא מאוד שונות ממה שהיה לנו בימים האחרונים, 12 מעלות בערים, 15-16 לאורך מישור חוף, 12 בצפון הנגב, 17 מעלות באילת, הרוחות מחר לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות, בין 15 ל-20 קילומטרים בשעה, הים התיכון שנסתכל עליו מרחוק, גובה הגלים שם נוח עד גלי, טמפרטורת המים ממשיכה להיות שם 20 מעלות. הנה מה שצפוי לנו למחר, עלייה של 4-5 מעלות בכל אזורי הארץ. בערים אנחנו מדברים מחר על 21-22 מעלות, לאורך מישור חוף 21-24, בצפון הנגב 27 מעלות, באילת מחר 30 מעלות, ותראו מה צפוי לנו בימים הקרובים, מחר 22 מעלות בירושלים, אבל ביום רביעי אנחנו כבר מדברים על 30 מעלות בירושלים, כבר יהיה לגמרי חם מהרגיל. עד כאן ושבת שלום. התחזית בחסות. יש הסתדרות ויש הסתדרות לאומית. ארגון עובדים שרואה אתכם, כי יש מי שדואג לכם. לפני סיום, קצת אופטימיות. מחלת הקורונה פוגעת כידוע בעיקר באוכלוסייה המבוגרת. אלה שנאלצים כבר שבועות ארוכים להישאר בבית, לעתים לבדם, מבלי שהם יכולים להיפגש עם בני המשפחה. התמונות המרגשות האלה מגיעות אלינו מחיפה, חגיגת יום הולדת 80 לרותי בראל, שגרה לבדה בשכונת נווה שאנן בעיר. ביתה של רותי, רונית ויתר בני המשפחה, גייסו את עיריית חיפה כדי לשמח אותה ולחגוג לה גבורות מחוץ לחלון הבית. מזל טוב ובריאות גם מאיתנו. וכך אנחנו מסיימים את דברנו לערב הזה. תודה רבה מאוד על הצפייה, לילה טוב, שבת שלום. וכמובן, בריאות טובה לכולנו.